אנחנו רוצים לעבור עכשיו לתוכנית זמן כנסת עם יערה זרד. שלום יערה. שלום יונתן, תודה רבה לך. שלום צופים יקרים, אנחנו כאן עד השעה 6 במשכן הכנסת. יהיה לנו הרבה מה לדבר היום אחרי הפצצה שהוטלה אתמול, הקלטות מנדלבליט ועוד ועוד נושאים. יהיה איתנו חבר הכנסת אריאל קלר, חבר הכנסת אופיר סופר ועוד. פתיח, מתחילים. שלום, ארי גלר. שלום, יערה זרד. מה נשמע? וואלה, ברוך השם, כיף לראות אותך כבר ערים לי את העיניים. אתה... טוב, תשמע, היה אתמול יום שאתה אומר... כאילו, אתה אומר, אני זועמת על, על מה שנראה כמו שחיתות חמורה, ותכף נרחיב בנושא, בלי לזרוק כותרות כאלה. ומצד שני, אתה אומר, נו, זה מה שאמרנו כל הזמן, אמרנו, אבל אמרנו. אבל אמרנו. אז תראי, אני נוטה להתרגש מדברים קצת יותר לאט. לוקח לי תהליך, ואני קודם כל זוכר את המקום שבו הייתי אתמול כששמעתי את שהולכות לצאת ההקלטות, וראיתי כבר את הציטוטים, וזה היה על אם הדרך איפשהו באיזה קיוסק צדדי שעצרתי, וגם כולל שיחה עם המוכר שראיתי שהוא שומע חדשות, ואמרתי לו, הוא לא כל כך הכיר את השמות של זה, אבל אמרתי לו, תראה, הצדק יוצא לאור. וכאילו, זאת אומרת, הוא הבין מי הרעים, מי הטובים, בדיוק, אז... קודם כל לזכור את היום הזה, כי אני חושב שפה מתחילה הספירה לאחור של מנדלבליט. בלי רגע להגיד, לדעת להגיד איך זה יהיה, איך זה יקרה, אבל אני חושב ש... די, זה כבר, אי אפשר להגיד זה לא אותו דבר, זה מנדלבליט עצמו אמר. אתה יודע איזה תחושה אני מקבלת? אני מקבלת תחושה שגם אם יבוא שי ניצן ויגיד, אני תפרתי את ראש הממשלה נתניהו, יבואו אנשים בשמאל ובתקשורת ויגידו לי, לא, הוא לא התכוון, זה לא בדיוק ככה, זה חצי ככה, זה לא ממש ככה. תכף נראה חלק מההקלטות שאתמול פורסמו, חדשות 12, גיא פלג ועמית סגל, חשפו אותם. אני אגיד לך ככה, יש פה המון דברים שאני לא מצליחה בכלל להבין איך אנחנו עדיין יכולים כאילו לדבר על זה, ואתה רואה. אגב, רוב התקשורת לא, נמנעת מסוג בעניין, או שהיא מקטינה את העניין, ואומרת, כלומר, היה פה שי ניצן אמר שבניגוד עניינים וכו'. הדבר שהכי ככה זיעזע אותי בסיפור הזה, אומר יועץ המשפטי לממשלה, פרקליט המדינה מחזיק אותי בגרון, תופר אותי, הוא ודינה זילבר. הוא אומר, אני לא אומרת. הוא אומר, הם תופרים אותי. והבן אדם עומד בראש המערכת ומרגיש נסחט על ידי הכפוף לו. איך אתה יכול להמשיך לתפקד במערכת כזאת? איך אתה לא אומר, סטופ, אני... זה אפילו לא ניגוד עניינים. אני לא יכול לתפקד במערכת כזאת שהכפוף שלי תופר אותי. עכשיו, עזוב מה שי ניצן עשה פה בתפקיד, אנחנו לא יודעים בעובדתית, אנחנו, יש לנו הרבה דברים אחרים מסביב. עובדתית, שי ניצן, אגב, אתמול הוציא הודעה, מדבר על עצמו בגוף שלישי, ואומר, היחסים היו מעולים, כלומר, הוא בסופו של דבר לא מייחס משמעות לדברים, הוא אומר, הייתי בניגוד עניינים, אני לא יכול לקבל החלטה בעניין של מנדלבליט. אבל עדיין, יש פה ראש מערכת אכיפת החוק שפועל מתוך המקום הזה שהוא מרגיש נסחט. איך הוא יכול לתפקד, איך הוא יכול לקבל החלטות לגבי תיקים, איך הוא קיבל החלטה, שאגב זה סימן שאלה אחד הראשונים שאלו, לגבי רות דוד, לגבי רות דוד. אתה יודע, אתה מחבר את הנקודות, ואתה... כל פעם אמרו לנו, אתם קונספירטיביים, אתם מדברים שטויות. עדיין אומרים, עדיין. אתם חיים בסרט. אומר מנדלבליט בקולו. אני... זאת אומרת, כאילו, כל מה שאת אומרת הוא נכון, והוא מה שנקרא יצוק בבטון והוא מוכר. אני חושב שהשאלה היא גם היום לליכוד. גם היום אנחנו, גם אחרי הקלטות שאנחנו ראינו של מנדלבליט, הליכוד מגיב לעניין כאילו איזה, כאילו מהאום, כאילו קצת, הוא השופט בין שני הצדדים. אין אמירה, דרישה ברורה לפטר. את מנדלבליט זה היה אמור להיות, היום הייתה אמורה להיות תחרות בין כל חברי הכנסת של הליכוד. מי מביא את המהלך שמעיף את מנדלבליט הביתה הכי פשוט? מי מרים את זה הכי גבוה? מי הופך את הדבר הזה ולוקח אותו צעד קדימה? ומה שראינו היום זה ציפייה של הליכוד שמנדלבליט יתפטר. בסדר, אז תמשיכו לצפות וזה ימשיך להתנהל ככה. אני מסכימה איתך בעניין הזה של הליכוד, נדבר על זה, כי הליכוד פה באיזושהי רפיסות לא לוקח החלטות. בסופו של דבר הדברים בידיים שלו. בוא נראה את הקטע מחדשות 12, למי שככה פספס, למי שלא הספיק, בוא נראה את הקטע ונמשיך. האם הגיעה העת
לשנות את הנושא של סגירה מחוסר ראיות. אבל אתה מבין שהמניאק הזה לא מחליט בתיק שלי. אני לא יודע מה לעשות איתה. על מי אתה מדבר? אין לי החלטה. על יד שי? אין החלטה בתיק שלי שמבזיל אז נסגר. הוא לא צריך החלטה. משה, תודה, יש לו זמן. תגיד רגע, אבל... אני רוצה לי את זה בכוונה. אני לא יודע מה לעשות. אני רוצה להילגר. טוב, השיחה היא עם אפי נווה, צריך להגיד, ובאמת הדברים, אתה שומע את זה בקול שלהם, זה מסמר שיער. תראה, בסופו של דבר, משהו צריך לקרות כאן, ואני, אתה יודע מה, יש לי עוד איזה נקודת מבט ככה, אני רוצה לדבר גם על תקשורת הימין. כי הרבה פעמים אנחנו מעלים את השאלה, האם יש פה השפעה של הימין על השיח בישראל, השיח הציבורי והתקשורתי. ואני תמיד אומרת, בואו נסתכל למרחקים ארוכים, בואו נסתכל איפה היינו לפני 5 שנים, ואיפה אנחנו היום. והגענו למצב שכל האמירות בסופו של דבר של הימין, של גידולי הפרא אגב, אנחנו גידולי פרא, של אותם גידולי פרא... לא תפספסי את זה, אני מבין. לא, לא, כי אתה יודע, בסוף הגידולי פרא האלה בועטים. והאמירה היא באמת ש... הנה, יש פה שינוי שיח עכשיו, אני חלילה לא לוקחת לנו את הקרדיט של מי שחשף, בוודאי שלא. אבל אני אומרת, אם לא היה פה שיח שמדבר על עניין של תפירת תיקים, ועל עניין של יש קומבינות בתוך המערכת, ועל העניין שמנדלבליט מוצחית, שמי שחשף את זה זה יואב יצחק. לעיתונאי יואב יצחק. אז אם לא היה את השיח הזה, ואם לא היינו אפילו לפעמים אוכלים את הראש בעניין הזה ואומרים, בונה, יש פה... אז את קצת אמעטת בערכם של גידולי הפרא, כי גידולי הפרא האלה הם אלה שגרמו בין היתר לאנשים בליכוד ולאנשים בימינה, ולדעת הקהל להתעורר ולהבין את האירוע הזוי, הזוי, הזוי שאנחנו נמצאים בו. באמת, כאילו כמו מישהו חי ביקום מקביל והוא מספר לך, זה לא אותו דבר. והדבר הזה נפסק בזכות העובדה שבאמת היה פה את גידולי הפרא שככה דופקים בשער כל הזמן. וצריך לראות עוד מילה, לפי נווה. כאילו, את יודעת, אז היה, אנחנו, לפי התגובות לפרשה, אנחנו יודעים באיזה צד אנשים. ויש את אלה שמזדעזעים העובדה שהוא הקליט והוציא את ההקלטה החוצה. אז אני רוצה להגיד, אפי נווה נהג בדיוק ובאופן מאוד עדין עד עכשיו עם איך שהמערכת נהגה בו, מאוד מאוד עדין, ואני מאוד מצפה ומייחל שאפי נווה יוציא עוד יותר דברים החוצה, כי את השם שלו הוא יקנה בזה שהוא יתאר את המערכת הזאת, ומי כמו אפי נווה אולי יגיע לרגע הזה לעשות את התיקון טעות הזאת. עכשיו תשמע, אתה יודע מה, דיברנו על הסיפור הזה שהיו עיתונאים שכתבו שנתניהו צריך ללכת לעסקה או משהו כזה ולהתפטר מתפקידו בשם האחדות ובשם הזה. שזה טענה וזה זכותם לטעון, ואני טענתי מנגד שאם לא היה את כל מה שקורה סביב נתניהו בפן כל התיקים וכולי, בפן המשפטי, אז לא היינו מגלים ולא היינו יודעים. ואז יבוא גם הטיעון שיגידו, אבל הליכוד לא עשה, והליכוד לא עשה מספיק, ועשר שנים הוא בשלטון, ואני אומרת, נכון, הליכוד לא עשה, אבל עכשיו אנחנו מדברים על ההווה, ובהווה הזה אנחנו רוצים לשנות מציאות מושחתת שקיימת. ואני אומרת, ההצעה הזאת שנתניהו ילך בעסקה, כבר עלתה לפני 2.5 שנים, נדב ואייל כתב על זה, בארץ כתבו על זה, זה לא פעם ראשונה שזה עולה. ותמיד אמרנו, מה שנחשף בזמן הזה שנתניהו נשאר בתפקיד ועומד איתן, חזק, נלחם על חפותו. וממלכתי מאוד, אגב. הרבה יותר מדי. יותר מדי. הרבה יותר מדי. והעובדה שהוא נשאר בתפקיד. על זה הוא משלם את המחיר. נכון. וזה שהוא לא עוזב בסופו של דבר, מביא לנו את כל הרפש הזה החוצה. ועם נתניהו, נניח, כשנכתבו המאמרים האלה לפני שבועיים על ידי עיתונאים, הוא נניח שהוא היה, ושוב אני אומרת, זה זכותם לכתוב, אני לא, אין לי פה עניין עם הדעה שלהם. אבל נניח שהוא היה עוזב, אנחנו לא היינו נחשפים, אנחנו לא היינו יודעים. עכשיו, זה עשו לראש ממשלה. מה יגיד האזרח הקטן? מה יגיד מי שבאמת צריך להיאבק במערכת הכוחנית הזאת? ואתה יודע, ויש שם אמירות פשוט מפיוזיות. בסופו של דבר, אתה רוצה שיהיה פה, שהצדק יצא לאור, ועל זה אנחנו נלחמים, שהצדק יצא לאור. אם נתניהו השם, אנחנו גם לזה נגיע. אבל בינתיים, כשאנחנו רואים את כל המהלכים האלה, אתה פשוט נמצא בחרדה מההתנהלות, ואנחנו צריכים לזכור. שי ניצן, שאמר בתגובה שלו אתמול, שהוא היה בניגוד עניינים, ולכן הוא לא יכל להחליט בעילת הסגירה, אגב, אנחנו לא מדברים על פתוח סוגר, מדברים על עילת סגירה. שהוא לא יכול להחליט בעילת הסגירה, הוא התכנס עם למברגר ופרקליטים נוספים, התכנס לדון בעתידו של הבוס, של מנדלבליט. ישבו, ככה, אתה יודע, באותו בניין,
קומה מתחת לקומה, ודנים מה יעלה בגורלו של מנדלבליט. העובדה שמנדלבליט הרגיש לחיץ, אין לי ספק, אין לי ספק, שהשפיע על החלטות שלו, ואני אומרת זו דעתי האישית, השפיע על, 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 על החלטות שלו. שמעתי גם עיתונאים שאומרים, כן, אבל שי ניצן רצה שלושה אישומי שוחד, וזה הסתיים באישום שוחד אחד. בונה, זה אישום שוחד לראש ממשלה. אין טיעון מטומטם שכבר לא נטען נגד הדבר הזה, ואני חושב שאנחנו רואים את זה כל יום מחדש. אנחנו רוצים לדבר עם עורך דין עידאי נגב מהתנועה לאיכות השלטון. שלום, עורך דין נגב. שלום, יערה. מה נשמע? עורך דין נגב, אתם הגשתם היום דרישה לחקור את חבר הכנסת מיקי זוהר על דברים שהוא התבטא היום, נכון? ברעיון ב-103. נכון, אנחנו בעצם הגשנו גם בקשה מהיועץ המשפטי לממשלה לחקור בעבירה לכאורה של סחיטה באיומים את חבר הכנסת מיקי מכלוף זוהר, וגם הגשנו בקשה לראש הממשלה ובקשה לפטר אותו מתפקידו כיושב ראש הקואליציה. תסביר לי את הטיעון, למה זה? למרות שצריך להגיד, הוא התנצל, אמר שהדברים נאמרו בהתנדר איתך, ראש הממשלה התנער מדבריו, אני רק אגיד את הדברים הללו, כן. כן, העבירת סחיטה באיומים היא עבירה בעצם שמדברת על אם אתה כגורם, בטח אם אתה גורם בתפקיד יושב ראש הקואליציה, אבל אם אתה כגורם מאיים על מישהו שאתה תחשוף איזה שהם דברים שישפילו אותו, כדי שלא יעשה משהו, כדי שיעשה משהו, זה מהווה סחיטה ואיומים. זה עבירה מאוד פשוטה, עבירה חמורה ביותר, בטח כשהיא כלפי יועץ משפטי לממשלה, בטח שזה מבן אדם שהוא בתפקיד יושב ראש הקואליציה, תפקיד מעין ממלכתי אפילו, שהוא מייצג את הקואליציה, שהוא מייצג את ראש הממשלה בכנסת. אנחנו רואים את הדברים מאוד בחומרה. אתם ממשיכים עם הדבר הזה, עורך דין נגב? כי הוא... אחרי שהוא התנצל, אתם ממשיכים עם הדבר הזה. כן, תראי, אנחנו לא... כן. זה, קודם כל, היה ראוי מאוד שהתנצל מיד, אבל... ואנחנו מקבלים את ההתנצלות, אבל זה לא מספיק לנו. הרי היה פה... יש פה כל הזמן... אוקיי. עניינים של איומים. רגע, איומים... אוקיי, בסדר, הדברים מובנים. כן. הרי אם אני אגיד לך, יערה, שנייה, אם אני אגיד לך, יערה, אני, את יודעת מה, אם תתעסקי איתי... אני ארצח אותך, ואני אגיד, לא, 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 לא באמת, לא באמת, אבל שתדעי שיש לי באוטו אקדח. אבל לא, אבל אני מתנצל לך, אז האם יש פה התנצלות? לא, יש פה עדיין סחידה באיומים, יש פה עדיין עבירה. טוב, ההשוואה קצת קיצונית לדעתי, כי הוא לא, אתה יודע, זה כלי נשק וכו'. לא, אני רק אומר לגבי ההתנצלות. לגבי ההתנצלות. רגע, שנייה, אני רוצה... בכל זאת... כן. כן, אמרת שלגבי ההתנצלות, אתם בכל אופן, אתם מקבלים את ההתנצלות, אבל הדרישה נשארת. ואני רוצה לשאול עורך הדין נגב, אתה יודע, אנחנו מולם בתקשורת ונהוג קצת להמאם דברים, אבל בסוף, בטח בזווית ראייתי, אתם פועלים לטובת צד אחד, לטובת הנרטיב של המערכת, של כל ה... ושל צד שמאל, נקרא לזה, אם אנחנו מדברים בסיסמאות שנייה. והשאלה היא, מתי הגשתם פניות, עתירות, כאלה, נגד הצד השני? אנחנו ראינו פה רשימה של חברי כנסת מהצד השני, קראו להפר הנחיות וכדומה. האם אתה יכול לתת דוגמאות משמאל שהגשתם תלונה? בוודאי, אנחנו מגישים, אנחנו קודם דוגמאות. כל לא מייצגים חס וחלילה את המערכת. אנחנו, כל העתירות שלנו הם נגד המערכת, נגד הדברים שקורים. אנחנו קוראים לשלטון... אז דוגמאות לדוגמאות לנבחרי ציבור משמאל. רגע, אני לא רוצה דוגמאות, אני רוצה לשאול אותך על האירוע הנוכחי. רגע, עורך דין נגב, אני רוצה לשאול אותך על האירוע הנוכחי. יש פה אתמול יצא הקלטות לדעתי מטלטלות, תכף תגיד לי מה אתה חושב על זה, שהיועץ המשפטי לממשלה אומר שהוא הרגיש סחיט על ידי פרקליט המדינה. אתם לא מרגישים שאתם צריכים לפעול בעניין הזה? אתה יודע, נגד מנדלבליט, להגיד איך יכול יועץ משפטי להתנהל באווירה כזו? קודם כל הוא לא אמר את זה, הוא אמר, אני מהקלטה שמעתי שהוא קרא לו מניאק. לא שמעתי שהוא הרגיש שהוא סחיט. הוא קרא לו מניאק, הוא אמר הוא מחזיק אותי בגרון, והוא אמר שתפקו אותי, הוא אמר, דינה זילבר ושי ניצן. אז אני מעדכנת אותך, אז אני מופתע שאתה לא יודע. לא ראית אתמול ערוץ 12. אני מופתע שאתה לא יודע, כי אתם עוסקים בחוק השלטון וזה השיא. יערה, בואי אני אגיד לך מה אנחנו עשינו. איתך. כן, אנחנו ב-2015, עוד הרבה לפני שאני הייתי בתנועה, אנחנו בעצם הגשנו עתירה נגד מינויו של מנדלבליט ליועץ המשפטי לממשלה,
אבל אנחנו לא מדברים על 2015, אנחנו מדברים על דוגמאות... שנייה, תנו לי לסיים. אחת מהסיבות שבהן הגשנו את העתירה הזאת, הייתה בגלל התיק הפלילי שיש לו. עכשיו, השופטים, הרכב מורחב, בחנו את התיק, בחנו את העתירה שלנו נגד מינויו, שאנחנו טענו גם לניגוד עניינים, בגלל היותו מזכיר ראש הממשלה, ובגלל היותו... ובעצם אנחנו, הם בחנו את התיק הפלילי, וקבעו שלא נפל שם גם ערכי מספיק, כדי שיכול להראות... עורך דין נגב, אני לא מדברת... תקשיב, אני לא מדברת על זה בכלל. אני מדברת איתך על האמירה, שמי שעומד בראש המערכת, אומר שהוא מרגיש שפרקליט המדינה והמשנה דינה זילברג תפרו אותו, הוא אמר הם תפרו אותי. קודם כל, מאז מנדלבליט, כמה שאני הבנתי, הוציא הצהרה אחרת. את מכירה אותה או ש... אתמול קרה משהו אחר. הוא אמר שהדברים נאמרו בעיד נדריך, ועדיין הם נאמרו. כן, אז הדברים נאמרו בעיד נדריך. אני לא פרקליט שלו. אני לא יודע, אני לא יכול לפעול על סמך שיחה שהוא נהיה... אבל זה מה שאתה עושה, עורך הדין נגב, זה מה שאתה עושה, אתה פרקליט שלו. לא מטריד אותך, לא מטריד אותך הסיפור הזה? יערה, בזמנו זה מאוד הטריד את התנועה לאיכות השלטון. היא הגישה עתירה לבגץ. שנייה, היא הגישה עתירה לבגץ. יש שם אמירה מאוד ברורה שהשופטים שבחנו את... שנייה, מה אני יכול לעשות אם אני מכבד? שנייה, בניגוד אליכם, אני מכבד את בית המשפט העליון. אני מכבד את בית המשפט העליון והפסיקה שלו. עורך הדין נגב, עורך הדין נגב, אנחנו נמצאים פה ברגע טלוויזיוני, לכאורה קלאסי, אבל אנחנו בכל זאת, כשבו אתה אומר משהו והמראיינים אומרים משהו, אני שואל שאלה פשוטה, יושבים, צופים עכשיו מאזינים, צופים בבית, ומסתכלים על השידור הזה ואומרים לעצמם, בוא נע, הבן אדם לא מוכן להגיד אפילו מילת גינוי אחת, הוא לא שמע את השידור של חדשות 12, הוא לא יודע מה כל המדינה מדברת, ואתה מצפה אחרי זה שנחשוב את מה שאמרנו בתחילת השידור, שאתם לא מייצגים צד אחד, כאילו, סתם, כנס להיגיון של הצופים רגע בבית. אני מנסה להיכנס להיגיון, ואני אומר לכם שאנחנו כבר פעלנו בנושא, ויש לי פסיקה של בית המשפט. טוב, כן, ושוב אתה לא עונה, פעלתם ב-2015, שאלנו על 2020. אנחנו נמשיך את השיחה הזאת בהזדמנות אחרת, קח את זה ככה לעצמך, יש פה יושב ראש המערכת שהרגיש שתופרים אותו. קח את זה על עצמך, תחשוב מה זה אומר על ההשלכות, על ההחלטות שלו. זה הדעה שלך, זו הדעה שלנו, תודה רבה שהיית איתנו, תודה. תודה רבה, ליפה. התנועה לאיכות השלטון צריך להגיד. פרסומות חברים קצרות, חבר כנסת קלנר כבר פה ויש לו הרבה מה להגיד, אז אנחנו נצא להפסקה ונכניס אותו לשידור. חזרנו חברים, חבר הכנסת אריאל קלנר, הליכוד מצטרף אלינו, שלום. שלום לכם, שלום מהרה, שלום מהצבים. ראית חלק מהדיון עם התנועה לאיכות השלטון בנוגע לכל הסיפור הזה, הם אומרים, בהתחלה אמר לא התעדכנו, אחר כך הוא אמר, עתרנו 2015. בסדר. תן לי את התובנה שלך, לפני שאנחנו מתחילים, הגשת תלונה וכולי, אבל תכף. תן לי את התובנה שלך ממה שראית אתמול. מה שראיתי אתמול זה דבר שהוא נורא והיום. אין אדם שיכול היום לישון בשקט בלילה. אין, זה לא הגיוני. אתה לא יכול לישון בשקט, אזרח אחראי שיושן היום בשקט בלילה, כשהוא שומע, כשראש התביעה, איש הציבור, פקיד הציבור הבכיר ביותר, במערכת המשפטית, בא ואומר שהוא מרגיש נסחט, מחזיקים אותו בגרון, הוא אומר את זה, במילים שלו, הוא אומר את זה, וצריך להקשיב לקלטות האלה, עוד פעם ועוד פעם. איך אפשר לעבור על דבר כזה לסדר היום? זה דבר שצריך להרעיד את אמות הסיפים של המדינה הזאת. נפל דבר בישראל, כל יום נופל דבר חדש. אני אומר עוד שעוד לא ראינו כלום. אנחנו עוד נראה ועוד נראה ועוד נראה. אני מסכימה איתך בעניין הזה. הקרח עוד זה קצה הקרחון, וככל שעובר הזמן נחשף עוד. הגשת תלונה במשטרה היום. כן, הגשתי תלונה במשטרה. על פי אביחי מנדלבליט, הוא ולא אחר, היועץ המשפטי לממשלה, בתיק 2000, כמו שהוא העמיד את ראש הממשלה בתיק 2000, באשמת הפרת אמונים, אותו דבר הוא צריך לעמוד לדין בהפרת אמונים. תסביר לי את הקשר שעשית בין תיק 2000 לעניין הזה. ראש הממשלה בתיק 2000 נסחט בעצם על ידי נוני מוזס, ולא עושה עם זה דבר על פי הטענה של התיק, ולכן בעצם זה שהוא יוצר נורמות כאלה, ומוכן לשתף פעולה לכאורה עם מצג כזה, שנוני מוזס עושה, לא, אז הוא חייב, צריך לעמוד לדין. מה זה אם לא מה שראינו עם... מנדלבליט עצמו. בעצם, נוני מוזס אומר, נוני מוזס נאשם במתן שוחד.
ראש הממשלה נתניהו לא נאשם בקבלת שוחד, הוא נאשם בהפרת אמונים. כן. הוא הפר את האמונים לציבור בכך ש... שמה, שהוא לא... בגלל שהוא יצר מצג שווא לנוני מוזס, שהוא כן מטפל בזה. ואתה אומר, מה שקרה פה עם מנדלבליט ושי ניצן, זה אותו תרחיש. בוודאי, תרחיש... ממש אותו, אחד לאחד. אומר אביחי מנדלבליט, מודה בשיחה לאפי נווה, שהוא מרגיש נסחט. זה בכלל לא משנה אם היה סחיטה או לא. כרגע הוא מרגיש נסחט, הוא אומר, הוא אוחז אותי בגרון. אני צריך, אני נמצא במצב של סחיטה. מה אתה עושה עם זה, אביחי מנדלבליט? אתה מגיש תלונה? אתה הולך למשטרה? אתה פונה למישהו? אתה, מה אתה אומר? מספר את זה לחבר שלך בשיחת טלפון? אתה ממשיך להתנהל כרגיל, כלומר, אתה יוצר מצג ש... גם לשי ניצן וגם לכולם, שזו נורמה עבודה מקובלת. אז על פניו, אפשר לעבוד, על פניו, האישום נגד נתניהו בתיק 2000, לפי מה שאתה מספר פה, זה נשמע אחד לאחד. זה נשמע אחד לאחד, זה בדיוק מה שעשיתי. לקחתי את כתב האישום, תיק 2000, לקחתי, מחקתי במקומות המתאימים, שיניתי בין ראש הממשלה ליועץ המשפטי, שיניתי אחד לאחד, תוכל לראות את זה, והגשתי תלונה למשטרה, אמרתי, אם ראש הממשלה עומד לדין בתיק 2000, אביחי מנדלבליט צריך לעמוד לדין בדיוק באותה שמה, זה נורמות שהוא קבע. מה אתה מצפה שהמשטרה תעשה? זה נורמות שהוא קבע. מה אתה מצפה מהמשטרה? יש לך איזושהי ציפייה? אין לי, אני אגיד לך משהו, היחיד שיכול לאכוף משהו נגד יועץ המשפטי זה פרקליט המדינה, והיחיד שיכול להפוך משהו נגד פרקליט המדינה זה יועץ המשפטי לממשלה. מה לעשות שהוא לקח את שני התפקידים לעצמו? אני צוחק את זה כמו פרודיה, אבל זה באמת מלכות שאי אפשר לטפל בו. האיש הזה, הרי בוא נחזור לזה. הדבר הראשון שניסנקורן, שר המשפטים, כשהוא נכנס לתפקיד, הוא חתם על המינוי שמנדלבליט לקח לעצמו להיות ממלא מקום פרקליט המדינה. ומה שקורה עכשיו, שהאיש היחיד שיכול לפתוח נגדו בחקירה זה פרקליט המדינה. אנחנו במלכות, אנחנו בלופ שלא יכול, פשוט שום דבר לא יכול. אי אפשר לצאת ממנו. אנחנו בלופ שאי אפשר לצאת ממנו, את יודעת מה, את מעבר לזה. אם עכשיו מגיע מישהו בפרקליטות, מישהו אומר, אני רוצה לחשוף שחיתות. יהיה זה מנדלבליט, יהיה זה מישהו אחר. אומר, אני רוצה עכשיו תוכנית, אני רוצה להיות עד מדינה. אני רוצה לחשוף את כל מה שהולך שם. למי הוא פונה? מה הוא עושה? אגב, אין לו למי לפנות. הסיפור עם דן אלדד, שבעצם ההמשך של העניין הזה... אין לו למי לפנות, זה בגלל אין מי שישמור על השומרים. עכשיו, כל מי שמגן על המערכת הזאת, כל מי שבא ואומר, המערכת הזאת תבדוק את עצמה, המערכת הזאת תשמור על עצמה, אין מי שיבדוק. חבר הכנסת אריאל קלנר, אני השתכנעתי מכל מה שאמרת. אני גם יותר מזה חושב שאתה והדור שלך בליכוד הוא הדור שיביא פה את המהפכה וישנה את הדבר הזה. השאלה מה תוכנית הפעולה שלכם? כי אנחנו עד עכשיו לא שמענו איזושהי תוכנית פעולה, ונשמח להבין קצת יותר איך עושים את זה, איך יוצאים מהלופ. תוכנית הפעולה היא, אנחנו קודם כל מרעידים ומנענעים את אותה מערכת. דבר שני, אי אפשר יותר להמשיך לשתף פעולה עם אביחי מנדלבליט. האיש הזה צריך להבין, מודה בזה שיש נורמות של סחיטה, והוא משתף פעולה עם נורמות הסחיטה האלה. אתה קורא לשרי הליכוד לא להתחשב בחוות דעתו, ולראש הממשלה לא להתנהל איתו? חוות דעתו שווה כקליפת השום. פחות מזה. קליפת השום זה עוד משהו ככה ניטרלי. אצלו זה חשוד אני לא יודע, בזה שהוא מייצג אינטרסים אחרים וזרים. מי שיצר את הקואליציה הלא נורמלית הזאת, זה הליכוד. ניסנקורן, שר המשפטים, אני לא ציפיתי לזה בשום תרחיש. כמובן שהייתי בעד האחדות הזאת, היום אני מצטערת על כך. הליכוד, כבר נאמר שעשר שנים לא עשו מספיק וכולי, אתה חבר כנסת חדש במערכה, ובכל זאת, מה אתה מצפה מהציבור הישראלי? אתם נבחרי הציבור, השרים יושבים פה. אנחנו צריכים כאן להיאבק. אני מזכיר שוב פעם, זאת לא הייתה קואליציית החלומות שלנו, אף אחד לא באמת חלם על זה, אנחנו לא הצבענו, לא לזה מתפיללנו. עשינו את זה כדי שנוכל לבוא ולקדם ממשלה בשעת חירום. לא בטוח שזו החלטה נכונה ביותר, ולא בטוח שזה מצליח הכי טוב, אבל זו הייתה המוטיבציה. אנחנו, עם המציאות הזאת כמו שהיא, אי אפשר להמשיך. אני יודע שכרגע מבחינת שינוי בכנסת הזאת יהיה קצת קשה לעשות. אני כן מצפה מאנשים הגונים, אנשים הגונים, ואני מקווה שיש עדיין כאלה, גם בצד השני של המפה הפוליטית, להפסיק להגן על שחיתות. אני פחות מצפה מהם. מה אתה אומר על העניין ששי ניצן טוען שהיה ניגוד עניינים? כלומר, הוא אומר, הייתי בניגוד עניינים, לא יכולתי לקחת החלטה בעניין מנדלבליט, הוא הבוס שלי. כן, ומתי הוא נזכר לספר לנו את זה? זאת אומרת, הוא בהתחלה יושב ומחליט ולא מחליט, היה לו מאוד מאוד נוח להישאר בניגוד העניינים הזה, והוא לא אמר לאביחי מנדלבליט, תשמע, אני בניגוד עניינים. הוא לא אמר לציבור, הוא לא אמר לאף אחד. מנדלבליט מרגיש נסחט. מנדלבליט מרגיש נסחט. שי ניצן היה אומר לו, אביחי מנדלבליט, ידידי היקר, אני לא יכול לגעת בזה כי אני בניגוד עניינים, מנדלביט לא היה מרגיש נסחט. מנדלבליט הרגיש נסחט לא סתם. אתמול בתגובה שלו, שי ניצן, שככה דיבר על עצמו בגוף שלישי,
הוא, לא, הוא, התייחד, הוא כאילו קפץ לדבר על תיקי נתניהו. החשיפה לא הייתה קשורה לתיקי נתניהו בכלל. נכון, בוודאי, כי כל אחד בורח לאיפה שנוח לו, ושי ניצן מנסה... יש עובדות. העובדות הן שאתמול ראש התביעה הכללית בישראל בא ואומר, נסחטתי ב... הייתי הרגשתי נסחט בזמן אמת. תופרו אומר, אותי. תופרים אותי, אני נסחט, מחזיקים אותי בגרון, ואני לא עושה עם זה כלום. הוא לא עשה עם זה כלום. בזמן אמת, הוא לא עשה עם זה בכלל כלום. טוב, שאלה לסיום. כל ה... יש... אתה נמנה על הצינות הדתית, נכון? אתה גם ככה אוהבים בליכוד להשוויץ שאתה צינות הדתית בליכוד. מה אתה חושב על האמירה בצינות הדתית? לפחות אני שומעת עיתונאים, כמובן שהם מייצגים חלק מהאוכלוסייה, לא מכלילה חלילה, שאומרים, נתניהו לשם האחדות היה צריך לקחת עסקה ולעזוב את המערכה, הוא פוגע במדינה והוא פוגע בהתנהלות של מה שקורה, גם בנוכח משבר הקורונה. אני חושב שאותם אנשים שאני מכבד אותם, מפספסים פה בענק. נתניהו בזכות המאבק ההירואי הזה שלו, שהוא לא מקבל עסקאות מושחתות, ושהוא נלחם על חפותו, אנחנו, כל הריקבון הזה יוצא החוצה. כי נתניהו נאבק במאבק הירואי. ומה שאנחנו, מה שמתגלה פה היום, כל החשיפה של השחיתויות האלה, במערכת האכיפת חוק, זה בזכות המאבק האדיר שנתניהו מנהל. איך הם מפספסים את זה? הם מפספסים, אני לא יודע, אני לא מנתח איך הם מפספסים, אני יכול לנתח שהם מפספסים. הם מפספסים גם עוד דבר. מי שמבין, מי שמחושב שאם נתניהו ילך, תהיה פה אחדות, ולא יודע מה, כולנו נשב יחד סביב המדורה ונשיר שירי ארץ ישראל. מי אלה שמובילים את המאבק נגד נתניהו? הרי זאת האמל שיוצאים במאבק נגד ההדתה, נגד ההתנחלויות. זאת האמל, תסתכל על הפרצופים, תסתכל על האנשים. מה הם יעשו ביום שנתניהו ילך? הם יגידו, כל ההתנחלויות בסדר, בוא נשב עם המתנחלים האלה ונרקוד איתם הורה ביחד ונקים איתם מאחזים? מה, נעשה איתם הדתה? נסכים להדתה וליהדות בבתי ספר? מנדלבליט ישרוד את הקדנציה עד לסיום תפקידו? מנדלבליט ישרוד את הקדנציה עד לסיום תפקידו? אני חושב שמנדלבליט לא צריך לשרוד את היום הזה. מנדלבליט צריך היום... היום הזה הוא שרד בינתיים. אתמול. מה זה? הבן אדם לא יכול להיות. הוא צריך להיות בחדר חקירות. אני מוכן, כן, להכניס אותו לתוכנית עדים. כדי, להגנת עדים. תוכנית להגנת עדים כדי שהוא יחשוף את השחיתויות שיש בתוך המערכת. זה להציע לאפי נווה? זה רעיון. אנחנו צריכים להכניס את מנדלבליט. מי יציע? זה שישרו שיפרצו לו לכאורה, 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 שלא ידעו אותי גם על זה. חבר הכנסת אריאל קלנר, הליכוד, תודה רבה שהיית איתנו. תודה לכם. הרבה כותרות יש לנו מהרעיון הזה. דיגיטל. פרסומות, חברים, מיד חוזרים עם חבר הכנסת אופיר סופר. טוב, ארי, היה היום איזשהו אירוע בעיתון הארץ של השחתה. אנחנו נעסוק בזה, כי גם לירן לוי, כתב משטרה של וואלה ניוז, מתארח פה אצלנו בשידור יותר מאוחר, אז אני שומרת את זה אליו. אז שלא תחשבו... שחיתויות כן, הבטח. שלא תחשבו שאנחנו מתעלמים מזה, וגם גם נדבר על התקיפה של ערוץ 20, ונראה את ההשוואה גם איך מתייחסים לדברים. בינתיים אני רוצה להפנות לקטע של חבר הכנסת שלמה קרי, היום במליאת הכנסת. הייתה היום מליאה סוערת, אנחנו נראה הרבה קטעים מהמליאה היום, גם דרישה, הצעת חוק לוועדת חקירה להתנהלות המשטרה. בינתיים בואו נראה את הדברים של קרי, הוא מתייחס לאנשי ליברמן. ליברמן והמפלגה שלו, דברים חריפים מאוד, בואו נראה. העבריין המורשע שלו, שהורשע באלימות כלפי ילד בן 13, הורשע, והם מעיזים להגיש כאן הצעת חוק שלא תאפשר להתמודד לנשיא המדינה או למה שזה לא יהיה, למי שיש כנגדו כתב אישום. הבוס שלכם, העבריין מורשע, תגישו נגדו שהוא לא יכול להתמודד ולא יכול להיות חבר כנסת בכלל. אז אני כאן הנציג של, הרב מזוז, אני הנציג של המזרחים, של שס, של גימל, של העולים, של כל מי שרוצה אותי כנציג, וכולם פונים אליי בפניות ציבור. ואני אבחר וימשיך להיבחר על אפכם ועל חמתכם באופן דמוקרטי בתנועת הליכוד, שהיא תנועת הבית שלי. היא התנועה, היא עמוד השדרה השלטוני של המחנה הלאומי במדינת ישראל, ואתם חבורת שבעת הגמדים, תמשיכו ללקק לאדון שלכם ליברמן ולהמשיך לשסות בקמפיין השנאה שלכם את כל אזרחי ישראל. תודה רבה. תודה רבה לחבר הכנסת שלמה קרי. טוב, חזרנו. חבר הכנסת אופיר סופר ימינה כבר פה, שלום. שלום. בוא נראה קודם כל את הקטע היום מהמליאה, דין ודברים עם חבר הכנסת, עם השר, אמיר פרץ, ואז נדבר קצת.
מקבל את מודיעין. שעה באת והסברת למה אתה עוצם עיניים, מתאים לכם דרך אגב. אני לא עוצם עיניים, סליחה. כשהובילה את הסכם אוסלו, אופיר. מתאים לכם לעצום עיניים ולהגיד הפלסטינים הם תמימים, מתאים לכם לעצום עיניים ולהגיד אנחנו נוסעים בכבישי הנגב ואין נשק ואין אלימות, עכשיו כשאתה נזכר, כשאתה מסכן את חייהם של עובדי הרשות ההסדרה, שכנראה כבר לא מסתובבים, ואתה צריך, כנראה כבר לא מסתובבים, אתה מכיר את המכסה של המשפט. מה קרה עם השר אמיר פרץ? שיב, אנחנו מכירים את הבעיה שיש לנו עם המשילות בנגב. נכון, טוב, הנושא הוא מצב הבדואים בנגב, בוא נדבר על זה. מצב הבדואים בנגב, כל האתגרים, כל ההשתלטות, כל הפשיעה, הנהיגה הבריונית. אי אפשר להתעלם מהמציאות, אי אפשר לנסוע בכבישי הנגב ולהגיד שהכל בסדר. עכשיו, הוא קיבל החלטה לקחת את הנשקים לרכזי ההסדרה ברשות. צריך להגיד שהוא ממונה מטעם הממשלה. הוא ממונה מטעם הממשלה, הממשלה שלך. אז מה הוא... רק התחלנו. אז מה... זה את אמרת. ממשלה שלי, כאילו אני בכנסת. אז מה הוא אומר? מה? אני מיניתי אותו. לא, אני מיניתי אותו. לא, אני אחראית על המינוי. דיברתי עם ראש הממשלה, אמרתי לו תמנה. תקשיב, בעצם מה? הוא משאיר אותם חסרי אונים, בלי נשקים? הוא משאיר אותם ללא הבטחה. הדבר היפה דרך אגב שבמהלך כל הנאום הוא הסביר שהוא רוצה לשנות מדיניות ורוצה לבחון מדיניות אחרת וכו'. סבבה, אין בעיה, תבחן מדיניות. אבל קודם כל תבחן, אחר כך תקבל החלטות. זה נכון תמיד, זה נכון כפליים כשמדובר בחיי אדם. ואת זה הוא לא עשה. עכשיו יותר מזה, בסוף הוא אמר שאם הוא ישתכנע אז הוא יחזיר את הנשקים. תשאיר, תשמור כרגע את המצב, תתייעץ. אני קיבלתי החלטה. תתייעץ עם גורמי המקצוע. אני חושב שלוחצת אותו הפוליטיקה. מי? הבדואים? כנראה, הבדואים. מה, הבדואים ישימו אמיר פרץ בקלפי? כי הם מתפקדים במפלגת העבודה? יכול להיות, פוליטיקה זה פוליטיקה. אם הוא סופר את הקולות של המתפקדים, הוא סופר את הקולות של המנדטים, זה לא מעניין אותי. אבל בוא, אני רוצה טיפה לאתגר אותך, אני רוצה לאתגר אותך כי... אבל אני רוצה לדבר על הבעיה המהותית. הבעיה המהותית זה שאי אפשר לשחק בחיי אדם ולא בביטחון של אנשים, לא בביטחון של עובדי מדינה. נשקים מגיעים, נכנסים עם הרבה מקומות, עכשיו זה לא, וואלה, להסתובב עם נשק זה כזה. לא, אז אני לא, תכשיר אותם. על כל הדברים האלה הוא לא ענה, לא קיבלתי תשובה, והוא גם עשה שם כל מיני... אבל תשמע, השר פרץ הוא איש מפלגת העבודה. אני מסרבת להאמין שהוא רוצה להפקיר את חיי התושבים בדרום. כן, אבל את יודעת, לפעמים אי אפשר בשם הפופוליזם או בשם האובר נאיביות, באובר אמפתיה, לעשות טעויות. הוא הזכיר את הקטע של הנסיעת נשק, לי זה מאוד הזכיר את הימים שרבין אמר, חבר'ה, תסתובבו עם נשק, יש פיגועים ב... אז זה גם הזכיר לי, גם הזכיר לי את העיוורון שהיינו מוכנים אז לעצום את העיניים, להגיד אוסלו זה שלום והכל. אז עכשיו הוא עושה אותו דבר רק בקטן. הוא אומר, חבר'ה, הכל בסדר, הכל טוב, הכל מצוין, ובוא נרוץ לשטח, הוא לא מסכן את חייו שלו עצמו. מוסכן חייהם של עובדי מדינה, של אנשים שכרגע עושים פעילות, ואנחנו יודעים שיש שם חיכוך, ואנחנו יודעים שאנשים נמצאים שם בסכנת חיים, ולכן אני חושב שההחלטה היא חסרת אחריות. טוב, אני רוצה לדבר איתך גם על הוועדה שאתה עומד בראשה. ועדת משנה, נכון? אני... כן, ועדת משנה. מה ההתקדמות בינתיים? דיברנו על זה כאן בשידור לפני איזה חודשיים. שאלה אם אני צריך לספר הכל בערוץ 20, מה את אומרת? זה לפרגן. תשמע, ערוץ, הצופים רוצים לדעת הכל. אני אגיד, באמת. נו, ממה אתה חושש? מה לא צריך? לא, צריך לשמור כל אחד... מה, לפיד בוועדה? מה יכול להיות? אני חושב שהוועדה עוסקת בסוגיה שלמרבה שמחתי, מקבלת המון עד ציבורי, והמון, יש המון דחיפה לעניין הזה. הספקתם רק את הנושא של הוועדה. הוועדה הזו עוסקת בטיפול בנפגעי פוסט-טראומה, נושא שמאוד תופס לאחרונה מהמון זוויות ומהמון כיוונים, ובאמת זה נושא אמיתי. הוא נושא אמיתי, הבוקר שוחחה איתי קצינה שמשתחררת עכשיו, שהם הולכים להריץ איזשהו קמפיין משותף, יוזמה, מה שנקרא, מדהים. מקומית, וזה כל פעם מגיע ממקום אחר. זה מעיד על זה שהנושא הזה כואב, שהנושא הזה חשוב לביטחון מדינת ישראל, ואני בחרתי לטפל בכמה סוגיות. כן, יש מתח אל מול אגף השיקום, צריך לומר את זה באמת, במיוחד בין ארגון נכי צה"ל, בין הנכים עצמם. היום היה גם דיון שהתקיים ביוזמתו של חבר הכנסת עוזי דיין בעניין הזה, ואני חושב שעכשיו, למרות המשבר הפוליטי ולמרות המשבר הקורונה, יש לנו כן איזושהי הזדמנות להצליח לקדם שם משהו. בסוף, אני לא רוצה לריב עם האנשים, אני רוצה להגיע להישגים,
ואם צריך לריב, אז אני גם יריב. אבל יש קואליציה בעניין הזה, זה לא עניין פוליטי בשום מובן. כן, זה לא עניין פוליטי, אבל זה עניין של להכניס את היד לכיס. אה. זה עניין של להכניס את היד לכיס, ועניין של לייצר מהפכות, ויש מהפכות שבאמת לא צריך להכניס ליד לכיס, אבל הן דורשות מנהיגות. הן דורשות לשים את האנשים הנכונים בתפקידים הנכונים, והן דורשות לייצר רפורמות. שר הביטחון נדרש לזה, מנכ"ל משרד הביטחון נדרש לזה, וכולנו נדרשים לזה. שיתוף הפעולה שלי כרגע הוא בעיקר עם השר מיכאל ביטון, שהבטיח לצאת איתי כתף אל כתף בעניין הזה. אני שמעת עליו המון דברים טובים, אגב, במשרד הביטחון. ולהקצות לעניין הזה סכום כסף רב. והוא אמר לי, תגיש תוכנית עבודה, ואנחנו נשב על זה, ואני אגיש לו. אני עובד על זה, זה כבר כמעט מגובש. צריך להגיד שלפני החגים אמרתי שאני אציג משהו, ואני מתכוון להציג משהו בשבועות הקרובים. כן, אבל בסוף אנחנו נצטרך את כל המערכת בעניין הזה, כי זה דברים שעולים כסף, ואנחנו יודעים שצריך פה גם... טוב, תשמע, בקונסטלציה אחרת, נגיד עוד כמה חודשים, יכול להיות שאתה ומיכאל ביטון תשבו באותה קואליציה. את אומרת, מה כשיאיר לפיד יהיה ראש ממשלה? אתה אומר. את אומרת. כשיאיר לפיד לא יהיה ראש ממשלה. לא? כן, נראה לי שהוא כך איפשהו יישאר שם. יאיר לפיד, תוריד את זה מהשולחן. נגמר. יישאר שם כל הזמן. סופר אמר, כן. אז רגע, אבל אתם רצים עם... אתם עם בנט או לא עם בנט? ימינה רצה בצורה אחודה, כמו שתרוץ בפעם הקודמת. אני אומר, בצורה אחודה. במקרה הזה זה יהיה גם מין החדש וגם האיחוד הלאומי. ואני חושב שימינה כמותג, כחבורה טובה שעובדת ומייצגת גם את הציבור הציוני דתי, וגם, נכון שיש כאן שני וקטורים, אבל הם לא וקטורים סותרים, הם וקטורים שבשלב זה, מה שנקרא, הם מצליחים לעבוד ביחד. נקודת המוצא של הפוליטיקה כרגע זה שנפתלי בנט מסתכל ורואה מה ובודק מה יותר נכון לו, ללכת עם סמוטריץ', לא ללכת עם סמוטריץ'. אז אני אומר, בסוף זה, כרגע אנחנו נמצאים בשלב שנתניהו, שבנט בוחן האם ללכת עם סמוטריץ', לא ללכת עם סמוטריץ', שהוא עושה את כל השיקולים, מה יותר שווה ועובד. השאלה, אם אתם גם נערכים בזמן הזה לאופציה שבנט יגיד, וואלה, עדיף לי בלעדי האיחוד הלאומי. וואה. אני חושב, כמו שאמרתי, שאנחנו עובדים בצורה משותפת וטובה, ויחד עם זאת, גם כן, אנחנו בהחלט מפלגה שמייצגת, מפלגה דתית-לאומית שמייצגת את עולם הערכים של הציבור הדתי-הלאומי, בין השאר גם מצרכיו המגזרים וגם מצרכיו הרעיוניים שנוגעים לכלל ישראל. אתה לא אומר לי, אבל חד משמעי רצים ביחד. אני אומר, חד משמעי רצים ביחד. אוקיי. אני אגיד שני דברים, חד משמעי. כן. אנחנו רצים ביחד ויאיר לפיד לא יהיה ראש ממשלה. אני צריכה כותרות, סופר. מה, אז תביאי כותרות. אז יאיר לפיד לא יהיה ראש ממשלה. אתם תשבו עם יאיר לפיד? אין יאיר לפיד בממשלה, תקשיבי. אני רוצה להזכיר לך שאני ישבתי בקמפיין בחירות, אמרתם לי, אתם תשבו עם בני גנץ, אתם תשבו עם בני גנץ, אתם תשבו עם בני גנץ. יכול להיות שזה נאמר. היחידים מהגוש שלא יושבים עם בני גנץ, זו ימינה. אז שימו לב. אז אנחנו, אתה אומר... זה לא כותרת, אבל זאת האמת. כן, לא, בסדר, לא. בסדר, בסופו של דבר, אתה יודע, הרחש בחש בפוליטיקה, כמו שארי אמר, זה שבנט עכשיו בודק את האופציות וכו' וכו'. אתה אומר, אנחנו לא נשב עם לפיד, הוא גם לא יהיה ראש ממשלה. אנחנו נראה מספר דו ספרתי של מנדטים בימינה? נראה לי דו ספרתי זה קיים, ואנחנו צריכים תמיד לדאוג שהדברים האלה גם כן יקרו, את יודעת, את ה... קולות סופרים בסוף בקלפי ולא בסקרים. ותמליצו על נתניהו? אנחנו נמליץ על גוש הימין. אם בגוש הימין יעמוד נפתלי בנט, זה יהיה מבורך. נו, התחלנו. חבר הכנסת אופיר סופר, ימינה, תודה. תודה, יום טוב. ערב טוב. שומעים אותך? לא יודעת. לא, אתה רוצה לנסות את המיקרופון הזה? יש לי פה אופציות. הנה, יש לי פה אופציות. אנחנו מסתדרים. תגיד, מה אתה אומר על ימינה? אני חושב ש... תראי, אני ממה שאני שומע, 16 מהמנדטים של בנט כרגע הם מכחול לבן. מה זאת אומרת? לא. זה ככה, יש 22, 3, נכון? אז מדברים על זה 16 מהם מכחול לבן. כי כחול לבן ההיא... כן, לא, אבל תרשה לי קצת, כי כחול לבן ההיא זה יאיר לפיד וכחול לבן, אז בערכה שלי זה משהו כמו 6 מנדטים, או 7 מנדטים. אוקיי, 6, לא... אז עזבי רגע את המספר. ראינו בסוף שזה אנשים שלא יכולים להתכנס עם נפתלי בנט כשהוא צריך להגיד את הדעות, נכון? כשהוא יצטרך להגיד עם סמוטריץ', לא עם סמוטריץ', עם זה או לא עם זה. בסופו של דבר הוא יצטרך להגיד, ואז ממילא יזלגו שם קולות. וכרגע, להבנתי, זאת אומרת, זו הבחינה שמתבצעת שם כרגע,
אני... זאת אומרת, ה-20 האלה הם כנראה לא, הוא לא הצליח להכיל אותם, זאת אומרת, כי בסוף הבייס מהימין לא באמת חי בשלום עם לפיד כסימבול, ולהפך, אז נדמה לי שהוא כרגע בעיקר בוחן ובוחן ובוחן, אני... תראה, היה אתמול, היה שלשום שערה עם כל הסיפור עם האי-אמון, ישב פה אתמול חבר כנסת מתן כהנה, בסדר, הם אומרים שזה עניין טכני של הפוליטיקה של האופוזיציה, אני קצת חלקת על העניין הזה, אבל זה העניין שלהם. תכף יכינו לנו קטע של משה ארבל, אני רוצה שנראה אותו. משה ארבל, אני עוברת נושא. משה ארבל דיבר על הרב עוזי משולם. הרב עוזי משולם הוא היה מי שהניע והציף את כל הדבר הזה שחטופי תימן, מזרח ובלקן. באיזשהו שלב הוא עשה המון רעש בשיח הציבורי והמון מהלכים. ובאיזשהו שלב הוא נלקח למשטרה לחקירה, כי הייתה שם התבצעות חמושה ביהוד, בבית שאני מדברת על שנות ה-90. בכל אופן, לאחרונה נשיא המדינה התבקש לחון אותו, רטרואקטיבית, הוא נפטר לפני כמה שנים, התבקש לחון אותו וסירב לחון אותו. אתמול משה ארבל, חבר כנסת משס, אומר דברים מאוד מעניינים בנושא הזה, בואו נראה את הקטע. אדוני היושב ראש, כבוד השר, חבריי חברי הכנסת, אבקש בנאום בן דקה להקריא שיר קצרצר של לאה גולדברג בן 13 מילים. אין לך זכות חנינה בעולם, הכל הוכרע, חלומותייך טובים בים ואת אומרת שירה. המילים הללו אני רוצה להקדיש לרב עוזי משולם. הרב עוזי משולם, זיכרונו לברכה, הקדיש את חייו ומסר את חייו למען חשיפת עוולה קשה מאוד בנושא חטיפת ילדי תימן. הרב עוזי משולם הלך לעולמו, הוגשה בקשה כל כך אלמנטרית לנשיא המדינה לעשות צדק. לא דיברנו על הענקת פרס ישראל שבעיניי הוא ראוי לו, דיברנו על מתן חנינה לאחר מותו. החלטתו של נשיא המדינה שלא לאשר זאת, החלטה קשה וכואבת. אני קורא כאן לחבריי לחשוב יחד איך אנחנו באמת מחזירים את כבודו של הרב עוזי משולם על המפעל הגדול ועל חשיפת המוגלה הקשה הזה למען אזרחי מדינת ישראל. תודה רבה. טוב, אז משה ארבל אומר את הדברים האלה. אני חייבת להגיד לך שברמה האישית שלי, שעסקתי המון שנים בחטופי תימן, מזרח ובלקן, נעשה פה עוול אדיר לרב עוזי משולם. יש פה פצע פתוח בחברה הישראלית שעדיין לא נפטר ורחוק מלהיפטר. כרגע גם הממשלה לא עוסקת בזה, הייתה תקופה לפני 3 שנים שעסקו בזה באינטנסיביות. ראש הממשלה גם מינה ועדה, ואנחנו זוכרים נורית קורן וכל הסיפור. בכנסת הנוכחית זה לא מטופל, לצערי, כמובן שעם משבר הקורונה זה לא יכול להיות מטופל כרגע, ובעזרת השם עוד נחזור לטפל בזה, אבל אני שמחה שחבר כנסת ארבל מציף את הדברים ואומר אותם ועושה לו את הכבוד הזה. אתה רוצה להגיד מילה? כי אנחנו מסיימים שעה. רק שכאילו, תראי, זה מפתיע שישראל הראשונה לא מקבלת בקשה מישראל השנייה, שרוצה להיות ישראל הראשונה, וזה ארבל שיודע מאוד מאוד לדבר את השפה שלהם, ורובי ריבלין הוא כנראה אטום באמת, אין דרך אחרת להגדיר את זה. חברים, הפסקת פרסומות, מבזק חדשות, אנחנו חוזרים לשעה השנייה עם לירן לוי, כתב משטרה של וואלה ניוז, יש לנו המון דברים, פרסומות, ומיד חוזרים. האיש והחשיפות. אנחנו רוצים לחזור עכשיו להערה זרד והרי גלר, זמן כנסת, רוצים לדבר עוד קצת על הגרביים של חברי הכנסת בשעה הקרובה. יונתן, תודה רבה, תודה. מצטרף אלינו לירן לוי, וואלה ניוז, כתב המשטרה. מה העניינים? מה נשמע? טוב, מה קורה? אתה יודע מה, בוא נתחיל בדיווח שהיה היום בעיתון הארץ. כן, ש... צריך להגיד, הטוויטר עוסק בזה בסערה בשעה האחרונה. תראי, מגיע היום בשעה... כמה שזה מעניין את הצופים שלנו, הסערות טוויטר, אבל... כן, ממש, כולם מחוברים לטוויטר. כולם. הבוקר בשעה 10 מגיע למערכת עיתון הארץ בתל אביב, אדם באזור גיל 40 לחייו, מחבל בארון חשמל, במערכת חשמל של העיתון, וכשהוא יוצא משם הוא פוגש בדיוק את העיתונאי גידי וייץ, ככה גידי וייץ מספר, פוגש אותו בכניסה וממש מאיים עליו שם. ככה, לפי מה שהוא אומר, שואל אותו איפה האוטו שלו, אומר... אני עוצרת אותך שנייה, כי גידי וייץ הוא לא מוכר בנראות שלו. כלומר, יש עיתונאים בארץ שאני אזהה מיד. אני לא אזהה את גידי וייץ, למרות שאני קורא את המאמרים שלו. זה נכון, תראי, זה נכון. אז הוא סתם נפל על איש מערכת, או שהוא יודע שזה גידי וייץ? אני לא יודע. אוקיי, מעניין. מה גידי וייץ טוען? זה נמצא כרגע. גידי וייץ טוען שהוא... זיהה אותו והכיר אותו? אני תראה, לא יודע אם גידי וייץ טוען שהוא זיהה אותו, לא דיברתי עם גידי עצמו, דיברתי עם המשטרה. במשטרה לא מכירים את זה בכלל, את הטענה. במשטרה רק מכירים את הטענה של ארון חשמל, ואמרו שכל שאר הטענות יחקרו שם
בתחנת המשטרה בשרת, צריך להגיד, זה גרם, הנזק ברון חשמל גרם לשיבוש פעילות באתר הארץ ואתר דה מרקר למשך כמה שעות, וצריך לומר, זה דבר מגונה, זה דבר הזוי ובזוי שדבר כזה קורה, זה ניסיון לפגוע בעיניי לפחות בחופש העיתונות, זה דברים שלא צריכים לקרות, אנחנו רואים את הדברים האלה שקורים גם בשמאל, ואנחנו רואים את הדברים האלה לצערי שקורים גם בימין. אני רוצה להגיד משהו ככה, במאמר מוסגר, תסלח לי לירן, כי אתה עושה את ה... אתה מביא דיווח בסך הכל, אבל אני רוצה לקחת את זה למקום שלנו, ארי. לפני כשבועיים, לפני חג הסוכות בעצם, בהבימה, תקעו צוות של ערוץ 20. באמת חבורה שחלקה הייתה מאוד מאוד אלימה. מפיק על הרצפה היה שם, ראיתי, נכון? היה שם הקעה של... העיפו אותו על הרצפה. נכון, רונן המפיק שלנו, פשוט עקו אותו, בעטו לו באזור הצלעות, קיבל שם מכות, בועז גולן, עידית סילמן חטפו למיקרופון, למחרת פשוט ריקלין הרגיש מואים, היו שם כל מיני קריאות, אבל בוא נדבר נגיד רק על האלימות. עד רגע זה משטרת ישראל לא עצרה, ולו אדם אחד בעניין הזה, ונזכיר, יש תמונות, יש צילומים, הדבר הזה היה מצולם, וכמובן שהוגשה תלונה במשטרה, הועברו החומרים. עד רגע זה לא נחקר אדם אחד באירוע הזה. משטרת ישראל בעניין הזה, ולירן, אתה מסקר את המשטרה, עוצר לתוך שעת הבן אדם שחיבל בארון בארץ, וטוב מאוד שעצרו אותו, ואנחנו מגנים כל אלימות וכל ניסיון לפגוע בעיתונאים בכל מצב. נקודה. אבל מה זה? אבל מה זה איפה ואיפה הזאת? אני חושב שלירן ידע לענות. לא, לירן, לירן. אני אענה. לא, הוא ידע להסביר את המשטרה, כי אני לא יודע להסביר. לא, צריך איפה ואיפה. יש גם באכיפה. אנחנו רואים את זה. יש גם באכיפה ויש גם בגישה. אני יכול להעיד על עצמי, כשאני הייתי עיתונאי ערוץ 20, והלכתי לגינת לוינסקי לסקר הפגנה של השמאל בעד השארת המסתננים, הותקפתי שם בצורה קשה, חזרתי באותו יום הביתה עם טלפון שבור, נעליים קרועות, עם איומים אחר כך בטוויטר, שבפעם הבאה שאני יופיע עם הלוגו של ערוץ 20, ישברו לי את הראש, ממש במילים האלה. כן, כן. והגשתי תלונה במשטרה, ויומיים אחרי זה, התלונה נסגרה מעבריין לא נודע. אף אחד לא ניסה אפילו לעשות מאמץ. אז מה, אני, כאילו, אני רוצה להבין שרק הבנתי את בין השורות. אתה אומר פה שיש אנשים מכלי תקשורת מסוימים, שאם הם פונים ומתלוננים, אז המשטרה לא מטפלת, וממקומות אחרים היא כן מטפלת? אני לא יודע. אני יודע עובדתית שכשאני פניתי, אני יודע עובדתית, לצאת באמירה גורפת, אני לא יכול לדעת. לא, האם אנחנו יודעים להגיד שזו התרבות הארגונית של המקום? אנחנו רואים. אנחנו יודעים, תראה, אנחנו בסופו של דבר, קודם כל טוב שהמשטרה תפסה את מי שעשה, מה שעשה היום בעיתון הארץ, בלי אבל ובלי חבל. מסכימים כולם. אמרת, בלי אבל ובלי חבל, אהבתי. יפה. כן מצופה אבל, כן מצופה אבל, שאת אותם גילויי אלימות שאנחנו רואים גם כלפי ימין. נכון. יטופל באותה חומרה. אגב, אני הגשתי להבדיל, כן, תלונה במשטרה על הבן של הרב הראשי של שבס ונגדו, ונגד עוד כל מיני גורמים בשבס שמאיימים עליי, מהלכים עליי אימים, כי אני עושה עבודה עיתונאית וחושף שם דברים. אני עד היום מחכה לראות מה קורה עם התלונה שהגשתי. הייתי גם צריך ללכת לבית משפט, אגב, ולהוציא צו הגנה. אז אני כן חושב... צו הגנה, עיתונאים אותי צו הגנה נגד... הבן של הבכיר או הבכיר? גם שניהם, נגד שניהם, נגד שניהם, יש לי צו הגנה. הבכיר בשבס, תקשיב טוב, הוא מסקר את שבס, הוא הוציא צו הגנה בבית משפט נגדם. יש תמונה מפורסמת של איראן, שמקיפים אותו שוטרים בדרום תל אביב, כהגנה. עכשיו תשמע, התמונה הזו, שמשטרה מקיפה צוות עיתונאי, זו תמונה המזעזעת ביותר שקיימת, כמו שהיה בהבימה עם בועז וריקלין ועידית סילמן וכו', שמקיפים אותם שוטרים כדי להגן עליהם בשידור. גם ללירן היה את זה לפני שנתיים. וכשאתה, לירן, אתה מדבר עם המשטרה ביום-יום, עם קצינים, עם דוברים, עם כל מי שנמצא שם. כשאתה שואל אותם את השאלות האלה, אתה יודע, באוף רקורד, מה הם מסבירים, מה הם עונים? תראה, אין הנחיה רשמית של משטרת ישראל, תעשו אכיפה בררנית, צריך להגיד את האמת, גם לא. יש הנחיה של משטרת ישראל, רשמית, היא אכיפה שווה. יש רוח דברים. יש רוח דברים, אני גם כן חושב שיש את רוח השר לפחות, אני כן שם לב לזה בתקופה האחרונה שכן הדברים שהשר אומר כן מייחסים להם חשיבות במשטרה וכן מנסים לטפל בהם, כמו למשל הנושא של האלימות המטורפת נגד בהפגנות חרדים. ומה ראינו שם במשטרה? מה המשטרה עשתה מאז כניס? תראה, קודם כל מינו, השר אוחנה מינה ניצב פעם ראשונה אדם חרדי. תראה, אי אפשר לבוא ולפתור את כל חולי המשטרה ביום אחד. השר מינה ניצב חרדי, כן, אוקיי, שמייעץ לו,
לו, ניצב לשעבר, שהוא יועץ השר, נכון, שהוא יועץ השר, הוא מייעץ לו, הוא נמצא בשטח, הוא עובד, אני יכול להגיד לכם שמההתרשמות שלי וממה שאני שומע, הוא אפילו עובד קשה מאוד ומביא דברים, ואי אפשר בסופו של דבר לשנות מציאות של כל כך הרבה שנים. ואני אומר לכם, לא רק לחברה החרדית, השר מינה יועץ, לעוד מגזרים. אבל כן צריך לבוא ולומר שבסוף בסוף, כשיש לך כמה מחוזות בארץ, ומפקדים שונים, מפקדי מחוזות שונים, וכל אחד עם הגישה שלו, וכל אחד עם הדרך שלו לאכוף את החוק, אז אחד מאמין יותר בהידברות, ואחד מאמין יותר בלהחליק דברים, ואחד מאמין יותר בלהיכנס יותר קשה, אז כמובן שהאכיפה תהיה שונה. הדבר הבסיסי, הדרישה שאני רוצה שתצא מהדיון הזה, זה באמת שיטופל, ודיברנו על העיתונאים, שיטופל. הדבר הבסיסי, חבר'ה, הרבה יותר קל למשטרה ללכת לאכוף בחוף הים, ולאזוק אנשים בחוף הים, לצורך העניין, מאשר עכשיו להכניס כוחות לבני ברק. זה ברור. לא. זה לא צריך להיות חכם גדול. לא צריך להיות חכם גדול. מה יקרה אם תיקח שוטר, תכניס, ראינו את זה, אגב, עצרו בסמול בחורה בשבוע שעבר בחוף הים הזיקים. מה קרה? שום דבר. לא, סליחה, רגע, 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 רגע. עד שפורסם הסרטון המלא, המשטרה חטפה, איראן. לא מדבר על הפרסום, מדבר על מה קורה שם בשטח. אוקיי. תכניס עכשיו שניים, שלושה שוטרים לבני ברק שיפזרו התקהלות שבכנסת. אני הייתי שם שבוע שעבר. פחד אימים. אני דווקא, כמי שבא מהמגזר החרדי, אני חושב שזה נראה מפחיד מבחוץ. לא, לא, אני, תקשיב. אנשים שם לא באמת מעזים לתקוף שוטרים. לא, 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 זה לא נכון, זה לא נכון, לא, לא, זה לא, צריך לתקן. אני שבוע שעבר הייתי בבני ברק, לא במאה שערים, בבני ברק. עזוב שקראו לי מויסר, את הכללות, אני שם את זה בצד. זרקו עלינו דברים מהחלונות. אני באיזשהו שלב פחדתי שממש יקרה לי משהו שאני אפצע. לירן, אז אני שואל שאלה תכליתית. האם המהלכים האלה, אז רק בשאלה, האם המהלכים האלה הצליחו להוביל להורדת אלימות של המשטרה כלפי החרדים? באופן, אני חושב שלהגיד לך באופן גורף, חד משמעית, לא. להגיד לך שכן מנסים לעשות איזשהו תהליך, אני חושב שכן. שר המשפטים, שלום. מנסים לעשות איזשהו תהליך. אתה רוצה אולי להתייחס למה שנחשף אתמול? מה שהדובר. נדבר עם הדובר. כן, נחמד מאוד. זה היה שר המשפטים ניסנקורן, רציתי לו לקבל ממנו התייחסות, אז הוא ענה... למה? התייחסות למה? מה קרה? מה קרה? מה קרה, חבר'ה? מה קרה? עניין קטן. כן, כולה העונה השנייה של מנאי, כהודלפה, חבר'ה. אז מהעונה השנייה זה מפכ"ל, לא? יערה, הדבר החם הבא זה המפכ"ל, הפרקליט וניצב נציב שב"ס. לא, לא, אבל אני רוצה, סליחה, אני קטעתי את הדיון באמצע, ואני רוצה פה לשים דגש על משהו. ותגיד לי אתה מה אתה מרגיש, וגם אריש, אתה מכיר את המגזר, את החברה החרדית. בסופו של דבר, זה מיעוט בחברה החרדית. תראי, זה לא כל החברה החרדית, אבל אני חושב שבקורונה ספציפית זה היה מיעוט שהלך וגדל, שלא כהתרסה, הוא פשוט לא קיבל, הוא לא מאמין בממשלה, הוא לא מאמין בצעדים, ואגב, בצדק גמור, אני מבין את זה לחלוטין, אבל אני כן חושב שהייתה פה עליית מדרגה, גם באלימות מהצד השני של חלקים מסוימים, אבל כן, אין ספק שצריך, יש פה עוד עבודה לעשות בנושא של הפגנות חרדים, בנושא של אלימות כלפי חרדים. השר רוחנה התחיל, אני מקווה שהוא כן יצליח לעשות פה איזושהי מהפכה. היא נדחתה מקודם במליאה, הצעת... אנחנו נדבר על זה. זהו. תגיד, לא, אני רוצה את אריה על עניין של אלימות, ואז נדבר על זה, כי יש לנו גם קטעים להראות, היה דיון סופר סופר מעניין. מאוד חשוב. כן. תראה, אני קודם כל חושב שלירן יתייח את זה טוב. זאת אומרת, אנחנו רואים מגזר חרדי שלא בא להטריס או משהו כזה, הוא פשוט איבד אמון, וזה הסיטואציה שבה אנחנו נמצאים. בגל הראשון ראינו שם איזושהי... לקח להם יומיים, שלושה, את הדילי שיש למיעוט ביחס למדינה, אבל אחרי זה ראינו שם שמירה ממש הרבה יותר מוקפדת, ואז התחיל כל הבלגן עם ההפגנות והיציאה מהגל הראשון וכל הדברים האלה, ששם איבדו את האמון החרדים. עכשיו, זה שהממשלה נזכרה עכשיו, או לפני שבועיים או שלושה, פתאום להיזכר בזה שהיא צריכה לתקן את האמון, זה לא קורה ביומיים. אני רוצה להגיד... ושם אנחנו נמצאים. כמו שנזכרו עכשיו פתאום שמשטרת ישראל מפעילה אלימות בהפגנות. רגע, ועוד מילה, עוד מילה, שמים את הפוקוס על החרדים הרבה יותר מעל שאר האוכלוסיות. אני מסכימה איתך, ואמרתי פה בשידורים שלהערכתי זה מיעוט, והטלתי גם הרבה אשמה על נבחרי הציבור, גם אמרתי להם את זה בראיונות, כלומר שהם צריכים להיות בקשר הזה עם החברה שהם מייצגים. אתה יודע מה ההבדל, ועדיין אגב. ועדיין זה מיעוט, אגב, זה מיעוט, אבל רגע, לירן... רגע, כן. אתה יודעת אבל מה ההבדל? כן. בהפגנה בתל אביב זה הפגנה, ובמה שקורה בבני ברק זה התפרעות. זה התפרעות. כן. ושם בודקים את ההפרות, ופה בודקים את האימותים עם השוטרים. חברים, זה לא אותו דבר. אני רוצה שנדבר על ההצעה לחוק שעלתה היום של חבר הכנסת פינדרוס. הוא ביקש להקים ועדת חקירה, בדיוק בנושא הזה שדיברנו. ועדת חקירה פרלמנטרית לבדיקת התנהלות המשטרה. בוא נראה את הקטע של פינדרוס ונדבר על זה.
תפקידי המשטרה היא לשרת, להגן, לשרת את האזרח, להגן עליו מפני אחרים, מפניו. אבל בסיטואציה של הקורונה ראינו ברחובות הערים שהחרדים הופכים להיות ההתייחסות לתושבים כאל אויבים ולא כאזרחים. בני ברק בנויה בצפיפות, אבל היא איננה רצועת עזה. אבל התמונות האלה, רבותיי, לא היו רק בערים החרדיות. ראינו מה קורה בהפגנות, ראינו מה קורה בערים ערביות. לדוגמה, מדיניות המשטרה כפי שנראה מהצד היא לטפל במה שקל ולא במה שקשה, להיות חזק מול חלשים ולהתעלם מהחזקים. אנחנו רוצים משטרה חזקה. אנחנו גדלנו על אלמלא מוראה של מלכות, איש את רעהו חיים בלעו. אנחנו צריכים משטרה חזקה, צריכים משטרה טובה. זה האינטרס של כולנו, זה לא אינטרס להחליש את המשטרה, אבל שיפעלו בחוכמה, שיפעלו בחיבור, שיפעלו מתוך גישה של שירות ולא מתוך גישה של כותרות, מגישה של לא בסוף הקידום, זה הדבר. ואני קורא מכאן, אני אומר לך גם לצד השני, אבל זה תפקידה של המשטרה, אבל אני גם אומר... שאין דברים שהם לא בסדר. אני אומר את זה וגם אני אומר את זה לחבריי, אבל להפוך אותם לשק אגרוף עם הצעה כזו, אתה משיג את ההפך. חבר הכנסת מיקי, אני קורא לך להסיר את זה. שהילדים שלי ושל עוד חברים פה הם השק אגרוף, אז אנחנו לא נהפוך לשק אגרוף, מיקי, עם כל הכבוד. אני מכבד את המערכת שהיית בה, ואני חושב שצריך לשפר אותה. אני חושב שצריך לשפר אותה. ואני אומר לכם, רבותיי... טוב, זה היה דיון באמת סוער במליאה, הראינו קטע קטן, תכף נראה אולי עוד קטע של סמוטריץ'. תייחסו לך בעניין הזה. תראי, אני חושב ש... אני דווקא חושב במקרה הזה כמו השר אוחנה, לא צריך להקים ועדת חקירה פרלמנטרית, כי אני חושב שאם יש גוף שכל כך בודק את עצמו, זה דווקא במקרה הזה משטרת ישראל. באמת? כמות הפוליגרפים, אני לא מכיר עוד גוף שהקצינים שלו, הבכירים ביותר, עוברים כל כך הרבה, עוברים פוליגרף עם שאלות כל כך חודרניות, עם שאלות כל כך אישיות. אז זה בנושא הזה. אני כן חושב שצריך לבצע רפורמה משמעותית גם במשטרה, גם בפרקליטות, בכל גופי, בית שב"ס בכלל בפני עצמו. שב"ס בודקים מה מדליפים לך, זאת אומרת, המקורות שלך הם בודקים. שב"ס, כן, אז זה כבר מקרה עצוב ועבוד, אני מאוד מקווה, תכף נדבר על זה, על מינוי שימונה שם בקרוב נציב, אני מאמין שימונה שם בקרוב נציב חדש, אבל בכל זאת, בסופו של דבר, יש בעיות במשטרה, אני לא אומר שלא, אבל אי אפשר גם לקחת את הגוף הזה ולחוות בו בצורה כזאת. צריך לזכור, השוטרים האלה נמצאים בשטח מהגל הראשון בעצם. כן, נכון. מתחילת הקורונה. נכון. הם עושים עבודה שהיא... עבודה הזויה, חבר'ה, תחשבו מה זה לשוטר, לבוא ולומר, אל תעמדו אחד ליד השני, תתרחקו אחד מהשני, למה אתה לא שם מסכה? זה, לא, זה אין עבוד, ספק, זה העבודה שלהם, אין עבודה, ספק. זה באמת עבודה, אתה מקבל את כל מיני, אתה פוגש כל מיני אנשים, מקבל כל מיני תגובות מהציבור. אני חושב שנורא קל לבקר את המשטרה, נורא גם פופולרי לבקר את המשטרה, אבל אני חושב שלפני שמבקרים את המשטרה, וזה אפשר וצריך וזה בסדר לבקר את המשטרה, צריך גם להבין מה זה אומר להיות שוטר רגע, מה זה אומר להיות בשטח ולספוג את כל הדברים האלה. יש שינויים, מחסומים, עימותים, יש רפורמות משמעותיות, יש דברים חולים במשטרה. אני לא אומר שלא, חד משמעית. אז איך בודקים אותם? יש, צריך שר, ויש פה שר חזק. כן. רק שבאמת יותר ייכנס, יעזוב קצת את מנדלבליט, יעזוב קצת את משרד המשפטים. בעיניי יש שם הרבה יותר, יותר מדי התעסקות ופוקוס. ומה יעשה? להתעסק, לעשות רפורמה משמעותית במשטרת ישראל. אמיר אוחנה קיבל פה הזדמנות. השר עובד על זה? אני מקווה שכן. אנחנו חייבים לצאת לפרסומות, אני חייבת לדבר איתך על מינוי מפכ"ל. אנחנו נדבר, זה שאלתו, זה גם יענה. כן, מינוי מפכ"ל. אתה חשבת לפני כמה ימים, שהשר אוחנה נערך למינוי מפכ"ל. בעצם, בהמשך לכך שניסנטו רוצה למנות פרקליט וכולי, השר אוחנה אומר, אני נערך לכך. נכון, השר... יש לזה, אגב, השפעה פוליטית מטורפת. השר אוחנה נערך, הוא גם אמר שבקרוב יהיה לו חדשות בנושא הזה, הוא יכריז, השר אוחנה מתכוון ממה שאני מבין, להכריז גם על מינוי מפכ"ל, גם על מינוי נציב חדש ביחד לשירות בתי הסוהר, להגיד לך שבסוף ימונה, לא בטוח, כי כן. צריך תבל, לוועדה למינוי בכירים, והסכמה של כחול לבן, ועוד הרבה מאוד דברים. אגב, כל כך הרבה מדברים על זה ששנתיים
שנתיים עם משטרת ישראל ללא מפכ"ל, בוא נראה האם כחול לבן תעלה פה התנגדות, האם כחול לבן תנסה לשים מה שנקרא מקל בגלגלים של תהליך המינוי של מפכ"ל, ובטח שירות בתי הסוהר, שזה גוף שאנחנו, אין לנו כל כך זמן לדבר, אבל זה גוף שחייב, חייב, חייב לקבל מפקד חדש. כחול לבן הודיע שהיא לא מוכנה שזה יעבור, אז אנחנו מבינים שהיא תסים. לא, כחול לבן לא. גנץ הודיע, כשהוא מוציא הודעה לתקשורת לפני כשבוע, שבועיים, שהוא הורה לניסן קורן להתחיל להקים את ועדת האיתור למינוי פרקליט מדינה, שהוא גם קורא למנות מפכ"ל משטרה. עכשיו, אם הם מתחילים בהליך מינוי של פרקליט מדינה, איזה מין סיבה שלא יתחילו בהליך מינוי של מפכ"ל? נכון. ואגב, זה דבר שצריך לקרות. הלו, הממשלה הזאת קמה לפני חצי שנה, הגיע הזמן... ושלא תדבר על שירות בתי הסוהר כמה... זה באמת, אני יכול להגיד לכם, אני... הסקופר של שירות בתי הסוהר. לא, תראו, חבר'ה, הסיפור של שירות בתי הסוהר זה סיפור עצוב, זה גוף חשוב שלא מקבל מספיק התייחסות. אני מאוד מקווה שימונה נציב חדש לארגון הזה. אני, בהערכה שלי, בוא נאמר, בשבועיים, גג, שלושה הקרובים, אוחנה יחריז על המועמדים שלו. וואו. אני מעריך שזה מה שיקרה, אבל... יש גם אנשים מבחוץ? לירן, ממש כיף שבאת לערוץ 20. מבחוץ, כן. אני מעריך... סליחה, כן, אבל שאלה חשובה, תראה, הנה. דבר חשוב, נראה לה עם ג'יני שאתה פה, כן. כן, תודה, לירן. תראו מה יש אותה פה, מה יש. כיף שאתה בא. תמיד כיף שאת מזמינה אותי, אבל... אני יכול להגיד לכם שאופציונלי מאוד שלתפקיד מפכ"ל משטרה יגיע דווקא ניצב לשעבר, מישהו מבחוץ, שתי שמות עלו בהקשר הזה, ניצב בדימוס יורם הלוי, שלדעתי הסיכוי שלו נמוך מאוד עד קלוש לקבל את התפקיד. כמויות החמאה, בוא נאמר, לכאורה הן מאוד גדולות, ואת ניצב בדימוס שלומי מיכאל, שהיה בעבר מפקד הימ"מ, היה מפקד מחוז ש"י במשך תשעה חודשים, שום סיכוי. סליחה. גיא ניר, שום סיכוי. לדעתי לא. חבר'ה, תזכרו את השמות האלה, כי אני אומרת לכם, המקורות של לירן לוי זה הפרסומים שלו, כשאני רואה את הפרסומים שלו וזה, אז זה באמת מדהים. ממש תודה שבאת, ממש שמחנו. כאן במשכן הכנסת. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. כוכב השערה של מייצר הסמכות. כן, אתה מדבר איתי על שערות פה. מחולל השערה. מחולל השערה. יש שערה בליכוד. נכון. מה שערה? מילים לא יפות. שערת הבלונדינית. שערת הבלונדינית. מילים לא יפות. חבר הכנסת יוראי להב הרצנו, יש עתיד. שלום. כמה אנשים אומרים הרצנו, נכון? את הראשונה. די, נו. אבל זה כאן את אוהבת אותי. זה גם שנוי במחלוקת. אתה מסבך אותי עכשיו. אתה נציג יש עתיד וזה סתם. אתה מתראיין פה הרבה, ואנחנו שמחים לארח אותך. תודה רבה. על הפנים. חוללת השערה. התחלנו בזה. כן, השערה בצד, אפשר לדבר על השערה. עזוב, עזוב את השערה של הפוליטיקאים, בוא נדבר על התכלס, על התכלס. תראי, עוד ארבעה ימים יש פתיחה של שנת הלימודים האקדמית, ובניגוד לכל מדינות העולם המערבי שנותנות סיוע לסטודנטים שהם על סף קריסה כלכלית, ישראל לא מציעה שום תוכנית סיוע כלכלית לסטודנטים, לא הלוואות בריבית אפס, לא מלגות קיום, לא הורדה בשכר לימוד, כלום. ההצעה היחידה שדנו עליה היום, זאת הצעה שלי, שגיבשתי יחד עם נציגים מכל סיעות הבית, למעט כחול לבן שסרבו לחתום. ולצערי היום 35 חברי כנסת, בהם שר ההשכלה הגבוהה אלקין, הצביעו נגד הסטודנטים ודחו את הצעת החוק שלי. אכזבה גדולה, תסכול, ובאיזשהו מקום גם ייאוש. כי אני מדבר עם הסטודנטים, עם עשרות סטודנטים, שפשוט מספרים לי בבכי על התוכניות שלהם לעתיד, שפשוט נמחקים. אחד מכל חמישה סטודנטים מספר שהוא בסכנת נשירה מהלימודים בגלל מצוקה כלכלית, והמדינה שכנראה לא מבינה שזה מנוע הצמיחה העיקרי שלה, שהצעירים הם העתיד, לא מציעה שום עזרה לאוכלוסייה הזאת. תשמע, ואני לא מצליח להבין למה. אנחנו רגילים להתווכח. אנחנו רגילים להתווכח, אבל בהצעת חוק הזו חתמו עליה חברי כנסת מימין ומשמאל. זה לא עניין פוליטי. בוא, תן לי את השמות כדי שגם הצופים יקבלו את הפרספקטיבה. על ההצעה הזאת חתומים 17 חברי כנסת מכל סיעות הבית, למעט כחול לבן. חברי כנסת בכירים בליכוד. למה כחול לבן לא חתמו? בגלל הסיטואציה הזאת, כי הם ידעו שכשזה מגיע למליאה... אולי כי בראש הוועדת השרים עומד ניסנקורן, אז אולי אני ככה מעריכה, אני לא... אני לא יודע מה הסיבות שלהם, אבל הם הסיעה היחידה שסירבו לחתום, וגם הנציגים שלהם הצביעו היום נגד ההצעה במליאה. וחברי הכנסת של הליכוד ניסו תוך כדי התהליך לשכנע את הקואליציה לתמוך בהצעת החוק הזאת. בוא ניתן את חברי הכנסת. של הליכוד. ניר ברקת חתום על ההצעה, קטי שטרית, הילה אוסנת מארק, מאי גולן.
ושגם, אגב, כל אותם אנשים לא הצביעו נגד ההצעה. זאת אומרת, הם שברו משמעת קואליציונית, יצאו בחוץ וסרבו לחתום, וגם עזרו לי להפעיל לחץ על יושב ראש הקואליציה ועל בכירים בקואליציה על מנת שהם יתמכו. תשמע, לדעבוני הרב זה לא עבד. ברמה הפוליטית זה סופר מוזר. נכון, אבל יבואו ויתנו אנשים. ובוא נגיד רק לצופים, הייתה איזושהי שערה במליאה, ואחרי זה גם כינויים, חברת כנסת אחת לשנייה, מפגרת וכולי, בתוך הליכוד. כן. אבל תראי, יבואו ויגידו אנשים, עם כל הכבוד, בסוף חבר הכנסת הרצנו לב, הלכת לא דרך הדרך המקובלת, ועדת שרים לחקיקה. הלכתי לדרך הדרך המקובלת. אני כבר חודשים ארוכים זועק את זעקת הסטודנטים והצעירים פה במליאת הכנסת, בוועדות, שלחתי מכתבים לשר אלקין, יצאתי מתווים, שמתי, אני חבר אופוזיציה, שמתי את זה בצד, אמרתי לאלקין, אני מוכן לסייע לך, להירתם לך, אני מדבר עם סטודנטים, אני נפגש עם נשיאי מוסדות, אני מוכן לעבוד איתך על מתווה. הוא לא הרים את הכפפה לצערי, ולכן אני הגשתי הצעת חקיקה יחד עם כל סיעות הבית למעט כחול לבן, שנדחתה היום. ואני אומר, התסכול שלי הוא בזה שאין בעיה, אתם רוצים לדון על איך עוזרים לסטודנטים, אין שום בעיה. אתם חושבים שהורדה בשכר לימוד, שזאת ההצעה שלי לא טובה, בואו תציעו הצעה אחרת. אבל גם לדחות ההצעה שלי, שזאת ההצעה היחידה שבאה לעזור לסטודנטים, וגם לא להציע שום דבר במקביל, זה קורע את הלב. אנשים קורסים פה, הדור שלי, בני הדור שלי קורסים. הממשלה לא עושה שום דבר בשביל לעזור. זה מתסכל אותי בקטע שאני פשוט לא מצליח להבין. ואני רוצה לנצל פה את השידור שלכם כדי לומר לסטודנטים, אני לא ארפה ואני אמשיך ללחם כדי שכל סטודנטית וסטודנט יוכלו להמשיך וללמוד. תשמע. אני פתחתי קו פתוח לכל סטודנטית וסטודנט בטלגרם של חבר הכנסת יוראי להב. אתם מוזמנים לפנות אליי. אני זמין לכל פנייה, ואני אנצל את כל הכלים הפרלמנטריים שעומדים לרשותי על מנת לעזור במצוקה הבאמת נוראית שיש לאנשים בתקופה הזאת. תשמע, חבר הכנסת להב הרצנו, אולי אתה מתנהל לא נכון מבחינה פוליטית? שתפי אותי. אולי אתה, תראה, בסוף אנחנו פוליטיקה, אתם אופוזיציה, אבל אנחנו יודעים שיש שיתופי פעולה בין קואליציה לאופוזיציה, גם בתקופת המשבר הזו, אולי בעיקר בתקופת המשבר הזו. אולי אתה מתנהל לא נכון פוליטית? אולי צריך להגיע באמת לאיזושהי הסכמה, אולי עם שר המשפטים שעומד בראש הוועדה, אולי עם שר אחר, וככה להרים את הדבר הזה. אלקין, יאמר לזכותו, עלה, לפני שהוא הצביע נגד, עלה על בימת הכנסת ואמר, אני תומך בחלקים מהחוק. כן. אני עשיתי, באמת, עשיתי את כל מה שיכולתי. הרי בסופו של דבר, תראה, אני גם רוצה להסביר לצופים, הרי כשעובר חוק, יש סעיף תקציבי לכל חוק, וצריך לדאוג לעניינים האלה. כלומר, אי אפשר עכשיו להעביר חוק שכל אזרח במדינת ישראל מקבל $1,000,000, כי אין כסף. נכון. מישהו צריך לנהל את העניין הזה מבחינה תקציבית. אותו דבר בעניין הזה. אתה מעביר הצעת חוק שדורשת עניין תקציבי. ולכן השר, ככה אני מעריכה, מתנגד לדבר הזה. אבל הוא כן רוצה לסייע, ואגב, אני יודעת שהשר כן עושה איזשהם מהלכים כדי להיטיב עם הסטודנטים. ולכן ההצעה שלי לשר אלקין, בכלל לכל חברי הכנסת, הייתה להעביר את זה בקריאה טרומית, לקחת את הבסיס שלה, שתהיה שהיא בשורה לסטודנטים בארבעה ימים לפני פתיחת הלימודים, ואז לקדם את זה יחד, בלי קרדיטים. קחו את, שהקואליציה תיקח את זה, ותקדם את זה, אני אלווה את זה, בתיאום מלא עם מי שהממשלה תחליט. ארבעה ימים לפני פתיחת שנת הלימודים, ואין שקל של סיוע לסטודנטים. הם אמרו לא. ולא העמידו שום חלופה אחרת. אני לא מצליח להבין את זה, אני אנסה להשיג תגובה של השר עד סוף השידור הזה, כי ראוי, ואנחנו רוצים להתקלם. בוא נדבר פוליטיקה. היה שערה עם האי-אמון, בנט ומתן, אתה שמח, בנט ומתן כהנה הצביעו. תשמע, הם אומרים, וליברמן. וליברמן. ממה אתה שמח? הוא מתמוגג מליברמן. בוא נגיד ככה, אני אגן קצת על ימינה, הם אומרים, ולא עשיתי את זה הרבה בימים האחרונים, הם אומרים, זה עניין טכני, אנחנו אופוזיציה, ואנחנו מצביעים אחד לשני אי-אמון, ולא באמת הייתה התכנות שיאיר לפיד יהיה ראש ממשלה. נכון, ההצעה הועלתה ובאמת לא הייתה לה הרבה התכנות לעבור עם 61 קולות, אבל הרעיון הותמה. רעיון שכל מנהיגי האופוזיציה, יאיר לפיד, נפתלי בנט, בוגי יעלון, אביגדור ליברמן, מתן כהנה, וגם ראשי מרץ, העבודה והרשימה המשותפת, התגייסו על מנת להקים ממשלה אחרת בישראל. כולם הגיעו ואמרו, אנחנו רוצים לראות את יאיר לפיד בתור ראש הממשלה, ואנחנו נהיה נחושים ונגיש את ההצעה הזאת שבוע אחר שבוע אחר שבוע, בניסיון באמת להביא 61 קולות.
קולות ולהקים ממשלה אחרת שתדאג לסטודנטים. אבל הם אבל צריך לדאוג גם לקורונה. אבל לא, אבל באותה נימה, את חושבת שהממשלה עושה עבודה טובה בטיפול בקורונה? עכשיו כן. עכשיו כן? כן. איך זה בא לידי ביטוי? הורדת התחלואה, תכף יהיה איתנו פרשן הכלכלי שלנו, שיספר לנו גם על העניין הכלכלי שבמצב שיפור. את יודעת, הסגר הוא לא פתרון, הסגר הוא אמצעי. נכון. ואני לא רואה אסטרטגיית יציאה מהסגר. את יודעת, מה חסר לך? אני אתן לך דוגמה. מתווה חזרה לבתי הספר. כן. אני יושב בוועדת חינוך וגם בוועדת הקורונה. כן. אין הצגה של מתווה, זה אמור להיות ביום ראשון. אין, משרד החינוך לא מציג לחברי הכנסת ולציבור מה קורה בבתי הספר. אוקיי, האם חוזרים בקפסולות, לא בקפסולות, אם יש הבדל בין ערים אדומות לערים ירוקות. מעולה. לא מסבירים לציבור כלום. אתה נבחר ציבור, וגם הרגולטור של המשרד הזה במסגרת חברותך בוועדה. אתה יודע להגיד לנו מי השמות של הפקידים שם ולא שלא עושים את עבודתם, שלא חוזרים עם תשובות, שלא יודעים לענות לכם על השאלות? אני לא שואל, לא מפנה אצבע שימה על הפקידים. יש שר ממונה שהוא הכתובת. וכשאני אומר, כשהשר גלנט לא מתייצב בוועדת החינוך כדי להשיב לציבור ולחברי הכנסת מה הם המתווים, מה החלופות, מה העבודה שמבוצעת כדי שתלמידי ישראל יחזרו ללימודים וישחרר את המשק הישראלי, יש בעיה. כשהשר אלקין לא מגיע לוועדות החינוך שעוסקות בהשכלה הגבוהה ולא מציג מתווים של איך עוזרים לסטודנטים, זאת בעיה. ואני אומר לך, אין עבודה. אין אסטרטגית יציאה. ויש עתיד יודעת להגיד מה אסטרטגית היציאה שלה במובן של ההירתמות למען המאמץ הלאומי ולהפסיק לשמש לפחות לתקופה כאופוזיציה לוחמנית ש... בוודאי, אני יחד עם כל חברי יש עתיד הצבענו לא מעט פעמים בעד החלטות נכונות ומדיניות נכונה של הממשלה פה במליאת הכנסת. אני, יש עתיד מציעה תוכנית, היום בבוקר הצגנו תוכנית שנקראת דור העתיד, שמדברת על איך, מה ישראל צריכה לעשות עכשיו בשביל למנוע את ההיווצרות של דור אבוד במדינת ישראל. לא, אבל לא זה שאלתי, על פשוט טיפה קצת ממלכתיות שלכם והירתמות לטובת ה... בני הדור שלי קורסים, על איזה ממלכתיות אתה מדבר? אין שום אסטרטגיית יציאה. נכון, אבל גם אנחנו לא רואים שאתם מאפשרים אסטרטגיית יציאה, אנחנו רואים שאתם שמים מקלות בגלגלים, אנחנו רואים שאתם קוראים, משחקים עם ההנחיות, כן לשמור, לא לשמור. איך אנחנו יכולים לשים מקלות בגלגלים כשהמתווים של היציאה, כל יציאת האסטרטגיית יציאה לא מובאת לכנסת. באמירה ציבורית, באמירה שאנחנו דורשים שהממשלה תגיע ותציג בפני הציבור מתווה יציאה נורמלי? לא, זה מצוין, אבל זה מצוין, אבל על דברים אחרים, שאתם לא תמיד, שאתם פתאום כן לשמור על ההנחיות, פתאום לא, שאתם רומזים שההנחיות האלה הן לא דמוקרטיות. השיח הזה הוא קצת מוזר, כי הקורונה זה התנהלות יומיומית, כלומר, אתמול נתניהו מחליט שהוא רק יוכל ביום חמישי עוד פעם יכנס לישיבה, ואז יהיה החלטות חשוב. כלומר, כל הטיפול בקורונה, ואנחנו כולנו צריכים להיות צנועים בעניין הזה, כי אנחנו לא מכירים את הנגיף. זה התעלות יומיומית, yeah. אז נכון שאין עכשיו, אתה יודע, על הדקויות את המתווה. תקשיבי, אבל... את צודקת במיליון אחוז. זה משהו שאנחנו צריכים ללמוד לחיות איתו, כי פה איתנו לשנים נכון. ארוכות. ואני שואל את עצמי, למה לא פותחים את העסקים הקטנים שלא מקבלים קהל? למה... גם זה בתכנון, אבל תשמע... איפה זה בתכנון? היום שמעתי בבוקר, שמעתי היום בבוקר את השר, ויש אנשי מקצוע שדנים בזה. שמעתי היום את השר יזהר שי מכחול לבן מדבר על זה, והוא נשאל מתי זה קורה, אז הוא אמר זה לא על הפרק עכשיו. לא, דנים בזה. השאלה השנייה, סגן השר, מה זה דנים על זה? מתי השר קיש? בוא נסדר את המשימה. סגן השר פה מתראיין למקום אחר, אז הוא צועק לנו שהדבר הראשון... השלב הראשון זה עבודה ללא קהל, אומר סגן השר. אני מניחה שהמאזינים, הצופים לא שומעים, אז אני אומרת גם. בסדר, אז הנה, קיבלת תשובה. אגב, הוא גם אמר לי את זה ברעיונות, כלומר... אני יודעת שזה בדיונים וכו'. בכל אופן, אני רוצה לשנות קצת נושא. בבקשה. אתם באיזשהו יחסים עם כחול לבן? שלום שלום. שלום שלום. כן. ראית אתמול את החשיפה לגבי מנדלבליט ושי ניצן? כן, ראיתי. מה דעתך בעניין הזה? אין לי עמדה. האמת היא שהחקירות של ראש הממשלה פחות מעסיקות אותי. זה לא קשור לחקירות ראש הממשלה. כל הנושאים המשפטיים שקשורים לראש הממשלה פחות מעסיקים אותי כרגע. מי שעומד בראש מערכת אכיפת החוק אומר שהוא הרגיש שמי שהחזיק אותו בצוואר זה מספר 2 שלו, פרקליט המדינה, ושהוא תפר אותו. בני הדור שלי קורסים כלכלית. טוב. ולכן אני עוסק בלראות איך המדינה פוגשת את הצעירים שלה כדי שהם
המדינה לא תקרוס יחד עם הצעירים שלה. זה מה שמעסיק אותי ולא העניינים המשפטיים. חבר הכנסת יוראי להב הרצנו, יש עתיד, אני חייבת להגיד לך שזה לא פחות מעסיק את הציבור העניין הזה. אני אומר לך מה מעסיק אותי. אין בעיה. יועצים משפטיים מנהלים פה המון המון במשרדים השונים. כמובן, היועץ המשפטי לממשלה הוא חזק ביותר. יהיה זמן לעסוק בזה אחרי שנציל את הצעירים בישראל מלקרוס כל... טוב, אנחנו חייבים לסיים. כן, רק במילה, תראי, אני חייב להגיד שאני אמנתי לחבר... נכון, אבל אני חייב להגיד שהוא יבוא ביום טוב יותר. אני חייב להגיד שקודם כל הוא דיבר מדם ליבו על הסטודנטים, וזה היה מקסים. לא, לא, אני בסיכום. שלב הסיכום, יחד עם זאת צריך להגיד, לפחות לחלק של מנדלבליט, אני פחות מאמין לו כשהוא אומר, אני עסוק רגע במשהו אחר, אבל בסדר, זה משהו צריך לענות, והכל טוב. אני רק רוצה להגיד לכם. דה, אבל מדם ליבך זה הכי חשוב, הסטודנטים. לכל הפוליטיקאים שלא מתייחסים לזה, זה עוד, תסלח לי על הצרפתית, זה עוד ינשח אתכם בישבן, הסיפור הזה של היועצים המשפטיים. אבל, אמרתי בעברית. נכון. חבר הכנסת יוראי להב, בתור בלגי לשעבר, אני יכול להגיד לך את הביטוי המקורי, אבל נימנע, כי זה באמת גס. תודה רבה שהיית איתנו. פרסומות, ואנחנו חוזרים. טוב, ארי, דיברנו עם יוראי להב הרצנו על האימות שהיה בין חברות הכנסת בליכוד. אני חושבת שזה חשוב שנעביר את המידע הזה לצופים. אז דברים חריפים שלא כל כך באי לחזור עליהם, אבל נראה לי שאנחנו מחויבים. חברת כנסת, זה פרסום של ויינט, צריך להגיד, של ויינט. חברת כנסת קרן ברק צעקה לעבר חברותיה, לסיעה מאי גולן ואוסנת מרק. את מביישת את עצמך, אמרה, ככה. את בלונדינית ואת הבלונדינית את והבלונדינית המפגרת לא שוות את הסוליה שלי. זה חברת הכנסת קרן ברק למאי גולן ואוסנת מרק בעקבות הסיפור הזה עם הצעת החוק של יוראי להב הרצנו. טוב, זה קצת כזה נראה לי כאילו הייתי הולך על ישראל ראשונה, שנייה כזה בליכוד. אתה כל הזמן מנסה לקחת אותי לתיאוריה של שאלה שלך? לא, קודם כל, מה זה תיאוריה? אני רוצה להגיד לך, כמו שדיברתי... זה דרך להסתכל על דברים. כן. אני הרי בסוף, אתה יודעת, אני רואה את זה כמו נשיונל גיאוגרפיק מבחינתי, את כל המשחק הזה, ואת רואה? אני חושב שזה קצת עניין של תרבויות. אם היא אמרה למאי גולן, שאנחנו יודעים שהיא מזרחית, ולאוסנת מרק, שהאם אימא שלנו... אבל קרן ברק היא לא נראה לי. נכון, לא, לא. אני רוצה להגיד לך, אני רוצה לקחת את זה משם שנייה, ברשותך. סליחה. לא. אני רוצה לקחת את זה, אני רוצה להגיד ככה. שבוע שעבר היה קטע של הילד שקד, של אמירות מאוד לא, בוא נגיד, לא מנומסות. באחת הוועדות, אתם מגרבצים, מה עשיתם עד עכשיו, וכן, היו שם דברים מאוד מאוד לא יפים. שידרנו את הקטע הזה ודיברנו על זה, לא בא לי לחזור על כל המילים, היו שם דברים גם יותר לא נעימים. ואתה יודע מה, ישב איתי גיל ביילין בשידור, כן? גיל ביילין הוא מזוהה כמפלגת העבודה, ואמר לי, מה זה השפה הזאת? מה זה השפה הזאת? אני אומרת עכשיו לנשות הליכוד, מה קרה לכם? איך השפה הזאת מגיעה לשיח הפוליטי ביניכם, אתם באותה מפלגה, ולאחר מכן, אתה יודע, זה מחלחל הציבור, זה מחל... אני נותנת, יש לי המון המון כבוד לנבחרי הציבור, לכולם. כל מי שיושב פה מקבל את הכבוד הראוי, אם הוא ימין, הוא משמאל או מכל מקום. ואני נותנת כבוד, הם מבחינתי מייצגים את הציבור הישראלי. יוראי שישב פה, מייצג נתח בציבור, אם זה 10 מנדטים או 15 מנדטים, אני לא נכנס לזה. אבל הוא מייצג, ויש לי הרבה כבוד אליהם. והאמירות האלה לא מקובלות בבית הנבחרים, פשוט לא מקובלות. את צודקת, אין פה, אין יותר מדי ככה להוסיף על זה, זה נכון, צריך להגיד שכאילו ככה תראית לפחות בניגוד למה שאנחנו תופסים תמיד, דווקא פה שני החקיות שמזוהות עם ישראל השנייה, גם מאי גולן, גם אוסנת מר, כנראה שחוטפות פה את האמירות האלה, ובסדר, בסוף תראי, קורה פה שינוי, והשינוי הזה אנחנו, את יודעת, אנחנו מכירים את אוסנת מרק וגם את מאי גולן. כן, כן, אגב, כולם מתראיינים פה והם לא נחמדות. לא, לא, זה ברור שכולם באים לתוכנית של ליערה זרת בסוף, כדי להעביר לציבור את זה. לא, אני חושב שבסוף אנחנו רואים שהן מביאות, גם אוסנת מרק שהיא יותר חדשה, פחות מוכרת בציבור, זאת אומרת, אנחנו רואים בנוכחות שלה, אנחנו רואים בווייב שלה, אנחנו רואים בכל הדבר הזה שהיא... היא תכלסית, היא לא רואה בעיניים. לא, וגם תרבות היא באה ממקום אחר, ויש הרבה שקשה להם לאכול את זה. אבל היא נראית שם מאוד מחוברת, ובאה להילחם. מעריכה אותה מאוד. לדעתי ילידת אופקים. חקית פרלמנטרית, נמרצת, נלחמת, יש לה דעות איתנות, ותמיד אני מעריכה דעות איתנות, גם אם הם לא בדעה שלי. אני חושב שהדבר הכי חשוב זה בסוף החיבור שם בפנים, ואני חושב שאצלה אתה רואה את החיבור, יודעת בדיוק למה היא מחוברת ומה היא רוצה.
סיכמת יפה. טוב, תישאר איתנו, יש לנו עוד איזה עניין לדון. ארז צדוק מצטרף אלינו עכשיו. היי, ארז. אהלן. פרשן הכלכלי של ערוץ 20, צריך להגיד. היי, ארז, כן. ארז, אנחנו רוצים לדבר איתך קצת... אנחנו רוצים לדבר איתך קצת כלכלה. כן. אתה אומר מה שקורה בתקשורת הישראלית מבחינה כלכלית, מה שנקרא, אפשר לדבר על זה כפייק ניוז, אפשר להגיד, ככה קצת מעוותים מציאות. זה פייק ניוז לגמרי, זה אפילו לא עיוות מציאות, זה שקרים, פשוט שקרים. תשמעי, אתמול כלכליסט וויינט יוצאים בכותרת, הכותרת היא המיתון קרן המטבע הבינלאומית, נקודותיים, המיתון בישראל ב-2020 יהיה חמור מאשר יתר המדינות המפותחות. מה את לומדת יערה מהכותרת הזאת? אנחנו בתחתית הסולם. נו. יש את המדינות המפותחות. לגמרי. מצבן כזה או אחר, אנחנו יותר גרוע מכולן, נכון? כן. זה מה שאנחנו לומדים מזה. כן, ארז. עכשיו, מה האמת? כן. האמת, אגב, מפורטת בהמשך. האמת היא שצפי הצמיחה השלילית בישראל ב-2020 על פי קרן המטבע הלאומית הוא 5.9%. הצפי הממוצע של המדינות המפותחות הוא 5.8%. ההפרש בין ישראל לבין הממוצע, לא בין הגרועות, בין ישראל לבין הממוצע, 0.1%. במונחים של צפי שנתי מדובר בכלום, בהפרש שהוא כמעט לא קיים. זאת אומרת, אנחנו נמצאים כרגע בממוצע המדינות המפותחות. מה את לומדת מהכותרת? המיתון יהיה חמור מיתר המדינות המפותחות. עכשיו, לא להאמין, לא להאמין. אני צריך להגיד, ארז, אנחנו יודעים שיש משבר, ויש לנו, השגות על התנהלות, על כל מיני התנהלויות שקורות במשרד האוצר ובממשלה. אבל תהיו מדויקים, תנו לציבור את הנתונים. זה לא רק תהיו מדויקים. תראי, עיתונאית בארץ היום מצייצת בדיוק את הכותרת הזאת, עם אותה משמעות, ואני כותב לה בתגובות, תתקני, זה לא נכון, היא לא מתקנת, זה לא מעניין אותם, מה שמעניין אותם זה להטיל רפש על ישראל, ואת יודעת מה? אחר כך המאמרים, כן. הכתבות האלה גם מתורגמות לאנגלית. כשזה מתורגם לאנגלית, משקיעים זרים רואים את זה, הם רואים את הכותרת, הם אומרים רע פה, לא צריך לבוא לישראל. זה פוגע במדינת ישראל. עכשיו, תראה, יותר מזה. אתה יודע מה, ארז? לא חשבתי על הדבר הזה. לא חשבתי על זה. על ההשפעה בעולם, שהם רואים את הידיעות בארץ, כן? ולא בוודאי. באים לפה. וואו, לא חשבתי על זה. גם משקיעים ישראלים, אגב, שקוראים את הכותרות האלה, גם הם חושבים פעמיים להשקיע בבורסה פה או בבורסות בחול, כי הם רואים את הכותרת. עכשיו, תביני שמדובר פה בשיפור מהתחזית... מה זה? יש עוד איזה נתון בשבילנו ככה לסבר את האוזן? בוודאי, תראי, מדובר בשיפור מהתחזית הקודמת. בתחזית הקודמת, הצמיחה של ישראל 2020 הייתה מינוס 6.3%, 6.3% צמיחה שלילית, השתפרנו ל-5.9%. זאת אומרת, תבואו ותגידו בכותרת, איזה יופי, יש שיפור. הצמיחה השלילית פחות גרועה ממה שהייתה בתחזית הקודמת, אבל אין לזה שום זכר. מה שצריך זה להטיל בוץ ולהראות כמה רע פה וכמה נורא פה. עכשיו תראה, אני אגיד לך עוד משהו. הירידה הרי בתוצר ברבעון השני הייתה... אצלנו הייתה הרבה יותר טובה מאשר אצל אחרים, זאת אומרת, ירידה הרבה יותר נמוכה. עכשיו, יותר מזה, גם כשאת מדברת על הסטטיסטיקה הזאת שפורסמה אתמול, שימי לב לנתונים האלה. ישראל 5.9% ירידה ב-2020 צפויה. גרמניה חזקה, חזקה והטובה, עברה אותנו עם 6% ירידה. גוש האירו כולו עם 8.3% ירידה. כל גוש האירו הרבה יותר גרוע מאיתנו. פורטוגל עם 10%, איטליה 10.6%, ספרד יותר מפי 2 מאיתנו, ספרד עם 12.6%, כל אלה מדינות מפותחות, ומה אומרים? אנחנו הכי גרועים. איך? לא יודע. טירוף, פשוט טירוף, פשוט ארז. שקרים על גבי שקרים על גבי שקרים, והם לא מתקנים את זה. ארז, אגב, בכתבה עצמנו, הם מביאים בכתבה את הפרטים. ארז, אני תודה שהבאת לנו את המידע הזה. אני לא הכרתי, אני באמת לא הכרתי את הפרטים עד כדי כך. ואתה יודע מה, יש לי גם מצב בשבילך. בוא נעקוב אחרי הדבר הזה. מבחינתי כל שבוע אפשר לעשות ככה סשן לראות איפה מאפתים בנתונים, ובאמת איפה ישראל עומדת מבחינת המדד הכלכלי בעולם.
בשמחה, ורק שתביני שבכתבה עצמה הם מביאים את הנתונים, אבל זה לא משנה להם, בכותרת ובכותרת המשנה הם ילכלכו על ישראל, הם יכתבו הפוך ממה שיש בכתבה, הם בונים על זה שאנשים רואים את הכותרות, ממשיכים מעלה, הם יודעים את הנתונים, הנתונים אצלם, זה לא שהם טעו, אין פה טעויות, יש מדהים. פה לכלוך על ישראל, למה? כדי להראות כמה נתניהו לא טוב וכמה המצב אצלנו גרוע. המצב אצלנו לא גרוע, ואת יודעת מה? עוד דבר קטן, אנחנו היום מקדימים את העולם בסגר. העולם עכשיו נכנס לסגר. המצב הכלכלי שלנו, נכון, הצפק הכלכלי נכון. שלנו זה כבר כלול, הסגר כלול בפנים. בואו נראה את העולם אחרי שהוא גם ייכנס, אחרי נכון. שאירופה תיכנס שוב לסגר השני ולגל השני, ואז נראה את ההשוואות. אמרה לי את זה דוקטור לימור סממיין דרש בריאיון לפני כמה שבועות. היא אמרה לי, אנחנו, אירופה, אנחנו נגיע, זאת אומרת, אירופה תגיע אחרינו לסגר השני. אפילו היה להג על זה בטוויטר, והיא הוכיחה לי שהיא צדקה. לא היה לי ספק כמובן, נכון. יועצת ראש הממשלה בעניין הקורונה, וצדקה, והגענו, ואנחנו שם, ואירופה אחרינו, כן. והכל היה נכון. בעזרת השם גם נתחיל לצאת בהדרגה מהסגר. ואירופה היו אחרינו, וחוזר חלילה. ארז צדוק, סקלנו, תודה רבה. תודה רבה. ארי. שלום, אנחנו שלום. אנחנו לקראת סיום, תשמע, ארז נתן פה נתונים מדהימים, על כל מה שקורה בעניין הכלכלי, ואיך התקשורת מעבדת נתונים. הוא אומר, זה מגיע, זה מתורגם לאנגלית, מגיע לעולם, ואז אנשים לא משקיעים פה מהעולם. אתה יודע, כל מה מדברים על נתניהו שמייצר כלכלה עולמית, שמראים פה את הכלכלה, שיוצר מקשרים עם מדינות העולם. אגב, לא אמרנו שמחר יובא לכנסת הסכמי השלום להצבעה בכנסת. כבר אנשים ברשימה המשותפת הודיעו שהם הולכים להתנגד, שים לב, אנשים ברשימה המשותפת הולכים להתנגד להסכם השלום בכנסת. הסכם נשק ולא שלום. מה שאמור להיטיב גם איתם וגם עם הציבור הערבי במדינת ישראל, בכל זאת, הם הולכים להצביע נגד. תראי, איך לומר את זה? אנחנו כבר לקראת סיום התוכנית. אחת המטרות המרכזיות של השמאל, זאת אומרת, זה כאילו, זה לייצר פה איזושהי תחושת דיכאון, זה לייצר אנרכיה, זאת אומרת, זה לקחת את כל המקום הזה למקום של כאילו קריסה, אפוקליפסה וכדומה. כשאנחנו נמצאים בדיוק הפוך, וכמו שדיברת על הדוגמאות שארז נתן פה קודם, אז אני, אחת הדוגמאות שעולה לי, חברת שרד, היא חברת הגיוס הבינלאומית, חברה ישראלית, שהיא רק עכשיו, למרות הקורונה ולמרות הכל, עשתה את הקמפיינים הכי גדולים, גם בארצות הברית למרכז הבריאות האמריקאי, וגם למדה וגם ליד שרה, וכשמסתכלים, ראיתי עכשיו בסיכומי שנה, אז גם עם הקורונה, בשנה עם הקורונה, גייסה למעלה ממיליארד שקל בישראל ובעולם, וככה הנתונים האלה ממשיכים להתקיים ולהתרחש. יש מי שרוצה לספר לנו תמונה מרה שחורה, יש מי שרוצה לספר, יש מי שרוצה להציג את המציאות, וכדאי, באמת, כמו שפתחתי ועשיתי מרץ, כדאי להסתכל קצת יותר למציאות הישראלית, היא טובה, היא לא כזאת גרועה, יש בה ערבות הדדית, אנשים מדברים בינם לבין עצמם, ובסדר, יש בתקשורת, יש אווירה אבל אחרת. אבל אני רוצה שתבין, כי כל פעם אני שומעת ברעיונות גם שחוזרת השאלה, מה אתם מאשימים את התקשורת? מה, התקשורת מנהלת פה את המדינה? יש פה ממשלה, יש ראש ממשלה וכו' וכו'. לא, אבל התקשורת היא זרוע משמעותית, היא מעבירה את המידע הרבה פעמים בצורה לא נכונה, הרבה פעמים זה משפיע על תהליכים בתוך חברה ישראלית ובעולם. קודם כל, התקשורת היא זו שהיא לרוב היא זו שמחוללת את האירועים, כי אנחנו יודעים, בסוף הציבור מקשיב לה, צורך אותה, ולכן אם היא מחליטה לעסוק בנושאים לא חשובים ולתרלל את הציבור, אז הציבור יתורלל, כי עוסקים בדברים האלה, כי היא זו שמביאה את נושא השיחה. נכון? אנחנו רואים את הירידה בחשיבות שלה, אבל עדיין היא זו שמייצרת, ואולי על זה נאמר כל המון ככל שדי, אז בסוף התקשורת, בטח לא עליה נאמר, אבל היא מביאה להמון את נושא השיחות, וכן, היא אשמה גדולה בדבר הזה, וצריך להגיד, הנבחרי הציבור גם משתפים את הפעולה על כלום הרבה פעמים. אני רוצה ככה לסגור עם מה שהתחלנו. התחלנו עם ההקלטות המדהימות שחשפו אתמול גיא פלג ועמית סגל בעניין של מנדלבליט ומשהו, דברים שאומר על שי ניצן וגם על דינה זילבר. ככה, אם אני אסתכל על השידור שהיה, עבר פה ניסנקורן, מי שלא פספס את הקטע, עבר שר המשפטים, ביקשנו תגובה, אמר דברו עם הדובר שלי. מה אני אגיד לך? גם חבר הכנסת יוראי להב הרצנו לא רצה להתייחס לעניין. זה לא חוכמה. זה לא חוכמה. המציאות קיימת, תתייחסו למציאות, בואו נתמודד איתה. אם אתם באמת, אנשים רוצים את האמת וכו' וכו'. בסדר, ניסן קורן רוצה משהו אחר. ניסן קורן רוצה... אנחנו רוצים אמת. ארי, אנחנו חייבים לסיים.
ארי גלר, תודה שהיית איתי. תודה רבה לך. אנחנו עכשיו יוצאים, מסיימים את השידור, ונתראה שבוע הבא. יש לה עכשיו מבזק, כל העם, אחרי זה נועם פתחי וליטל שמש בהבים. בקיצור, ערב מעניין בערוץ 20. אני יכול להישאר איתך רק לראות את המבזק של יונתן מפה? כן, אתה יכול. מעולה. תודה. חדה, אלופים.